אני אומר כמה מילים כלליות לפני שניכנס לגוף הדיון. אני מניח שחלקכם שואלים את עצמכם האם דיון בשאלות של אתיקה של שימוש במשאבי לאום כשהטריגר זה מדווי הגז, האם זה לא תורגים אחרי סוכות. אז במידה מסוימת זה נכון שזה תורגים אחרי סוכות, אבל יש שאלות ששואלים אותם על אתרוגים דווקא אחרי סוכות, וזה מה שנוגע למשל לריבת האתרוגים. ואנחנו בעצם מתכוונים כאן לעסוק בריבה אולי של הסימה האתרוגים. יש גם שנה הבאה. יש גם שנה הבאה, כן. מאגרים חדשים. לא, מאגרים או עקרונות משאבים אחרים. נכון. אני לא יודע כמה מכם יודעים, כי זה באמת לא, הנושא הזה לא עומד על סדר היום התקשורתי, אבל בעצם הכספים שההכנסות שמתקבלות ממאגרי הגז, ההכנסות האלה הן בעצם חוק למימון רווחי נפט, לאחר מכן החוק הזה מקים קרן שקוראים לה קרן לאזרחי ישראל, והקרן הזאת היא בעצם קרן שהחוק הקים אותה כבר לפני כ-3 שנים, 2.5, אבל הקרן הזאת טרם התחילה את פעולתה. ועל פי חוק, הקרן הזאת בעצם מיועדת להקצות את הכספים, הם לא חלק מתקציב המדינה, כך קובע החוק, והכספים מיועדים למטרות חברתיות, כלכליות וחינוכיות, כך במצטבר משני החוקים האלה. ובעצם אנחנו רוצים את הדיון שלנו כאן, להקדיש לעניין הזה, כלומר לריבת האתרוגים ולמטרות או לאופן שבו אנחנו נשתמש, שננצל את אותן הכנסות שמתקבלות ממדווי הגז, והעניין הזה כאמור עוד לפנינו, כנראה אפילו הרבה לפנינו. לאחרונה נגידת בנק ישראל בוועדת הכספים הסבירה שהיא בעצם זאת שאמורה להקים את הקרן, שהיא דוחה את הקמת הקרן עד ש... הצטברו בה לפחות מיליארד שקלים. בינתיים, לטענתה, זה לא, ודאי לא קרה ב-2017, וספק אם זה יהיה 2018, כנראה שזה יקרה בשלהי 2018, אולי ב-2019, אז תקום הקרן, ואז חלק מהשאלות שאנחנו נדון בהן כאן, הן בהחלט רלוונטיות. אז אנחנו עומדים לקיים כאן דיון בעצם ב3 סבבים. אני אומר כמה מילים לגבי הסבב הראשון לפני שנתחיל אותו, ואחר מכן חבריי, יצחק בן דוד בסבב השני, ולאחר מכן תומר שדמי בחלק השלישי, בסבב השלישי. אנחנו ננהל כאן 3 סבבים. בעצם כל סבב יעסוק בנושא אחר כפי שמיד תראו. אנחנו בעצם בכל סבב, כל דובר ידבר כ5-6 דקות, משהו כזה. ואנחנו נקצה מעט זמן גם לשאלות מצדכם. אז נמצאים איתנו כאן, לפי הסדר, גברת אילנה ביטון מירוחם, שהיא מנחה בקולות, וגם בנוסף לזה היא ראש תוכנית באר במכון שלום הרטמן. מנחה בתוכנית. הרב יובל שרלו, שהוא ראש ישיבת אורות שאול, ובעצם אחראי על דסק אתיקה ודתות במרכז האתיקה במשכנות שאננים בירושלים. הרב יצחק שורקי, שהוא ראש בית מדרש מזרח שמש, זה בית מדרש שעוסק בליבון של שאלות של חברה וכלכלה, ובנוסף הוא רב קהילה בירושלים, והרבנית דבורה עברון, שהיא ראש תוכנית ל... איזה נקרא? ראש המכון למנהיגות הלכתית. המכון למנהיגות הלכתית במדרשת לינדנבאום בירושלים. אז כאמור, אנחנו נתחיל בסבב הראשון. בסבב הראשון אנחנו בעצם מבקשים לברר את שאלת המטרות. אז כבר אמרנו קודם שהחוק מדבר על מטרות חברתיות, כלכליות וחינוכיות, זה מילים מאוד מאוד רחבות וכלליות. אז בסבב הראשון אנחנו רוצים לברר קודם כל את שאלת התיעדוף, כלומר, איך לדעתכם, כמובן מנקודת מבט ערכית יהודית, איך ראוי לתעדף את המטרות, שבהם נשתמש בכספים האלה וההכנסות האלו, וכמובן, עד כמה שאפשר, אם יש לכם איזושהי מטרה מסוימת, בוערת, אחת, שאתם חושבים שהחברה הישראלית צריכה להתמקד בה לפחות בשנים הקרובות. מה זה?
וכמובן שאפשר להגיד גם על השאלה שהציג כאן, הדילמה שהציג כאן פרופסור פרז. אז נתחיל איתך הרב יובל שרלו, בבקשה. שלום, ערב טוב, תודה שהזמנתם אותי. השאלה היא ענקית מדי. זאת אומרת, בטח של 5 ל-6 דקות, אני רוצה להגיד מילה אחת על אתיקה, ובכך לנקות חלק מההערות שנאמרו פה, כי אני כרגע מדבר רק על ההיבט האתי. אתיקה היא מקצוע בפילוסופיה, או תחום בפילוסופיה, שבא נעלות על השאלה לשם מה, או מהו השימוש הראוי, מה ראוי לעשות. זאת אומרת, היא לא עונה על השאלה מה אני מסוגל לעשות. אני מסוגל להרוג 50 ילדים שמקיפים מחבל, אני מסוגל לעשות את זה. האתיקה תשאל בדיני, ברעיון האתי, האם ראוי לעשות את זה. או אני מסוגל לעשות שיימינג, האתיקה תשאל באתיקה התקשורתית, האם ראוי לעשות את זה. או אני יודע לעשות פונדקאות, אבל האתיקה תשאל האם ראוי לעשות את העניין של הפונדקאות, ולכן אתיקה היא שמה הרבה פעמים, הרבה מאוד מגבלות. עכשיו, ראוי זה כמובן באיזה טרמינולוגיה. כלומר, יש למשל חלק מההערות שנאמרו פה בפתיחה, ראוי זה לא קשור לאתיקה, למרות שצריך לשקול את זה. למשל, האם ההערכה היא שאם בעזה לא יהיה מים, אז האם ראוי לעשות את זה, זה לא רק שאלות אתיות, זה גם שאלה שאחרת הם יפלשו עלינו, כן, או זה סוג מסוים של ניהול סיכונים. אחרת נאמר פה שהביוב יזרום לים, נניח ששתי השאלות האלה קשורות, ואז הוא יחזור אלינו. כל אלה הם שיקולים לגיטימיים מאוד, חשובים מאוד, יסודיים מאוד, אבל הם לא שיקולים אתיים. השיקולים האתיים באים ואומרים, אחרי שאני מנקה רגע את שאלת האינטרסים, אם אפשר לקרוא לזה כך, אגב, אינטרס זה לא דבר לא אתי, אבל זה לא קשור לדילמה האתית. אחרי שאני מנקה את השולחן מכל התחומים האלה, בסופו של דבר, מהו הדבר הנכון לעשות עם משאבי הטבע? וכאן יש המון המון מערכות של מחויבויות. כלפי, קודם כל, הטבע, כלפי האתיקה של כלפי הטבע, כלומר שמירת העולם. האתיקה כלפי הדורות הבאים, עד כמה אני צריך להתחשב בשיקולים שכאלה. האתיקה כלפי שאר בני אדם, השכנים, האתיקה כלפי הצדק, ועוד כל מיני שיקולים מן אלה. לכן אמרתי, זה צריך מצד אחד לנקות רגע את השולחן ולנסות להבחין בין שאלות של הערכות של אינטרס או, ושוב, כפי שמעתי, אינטרסים זה לא דבר לא אתי, אבל זה לא קשור לסוגיות אתיות, לשאול את השאלות האתיות בתחום הראוי, ואז למקד את הדיון. זה איזושהי פתיחה כללית. תחום המומחיות שלי הוא אתיקה של ניסויים גנטיים, בזה אני מתמחה, בזה אני עובד, בזה זה, ואני אנסה לעשות כמה השלכות מהתחום הזה, של התחום של האתיקה של ניסויים גנטיים לתחום הזה. עכשיו, התבקשנו בסבב הזה לעסוק בשאלת האתיקה של חלוקת הרווחים, או מה צריך לעשות, וגם פה יש להבחין בין שיקולים, שוב, שהם לא אתיים, נקרא לזה א-אתיים, כמו הפחד שאם זה ייכנס לתקציב המדינה, יקרה לנו מה שקרה לשוודיה, או שנעשה עצלנים, או כל מיני דברים מעין אלה. בגלל זה, אגב, החליטו על החוק הזה, להקצות, להוציא את זה מתקציב המדינה ולשים על זה משהו מיוחד. אלה הם שיקולים לגיטימיים לחלוטין, אבל הם לא קשורים לאתיקה. השיקול האתי התור, אוקיי, יש לי עכשיו 1 מיליארד שקל, יש לי עכשיו 2 מיליארד שקל, מה צודק לעשות? לא רק מה תועלתי לעשות, אלא מה צודק לעשות בזה. עכשיו, לשאלה הזאת אין פתרון. קודם כל, לדעתי ברמה העקרונית, אני אתן רק דוגמה מ-48 השעות האלה. בשעה זו יושבת ועדת הסל וקובעת את הרשימה הסופית של התרופות. אני הייתי חבר ועדת הסל. שוועדת הסל קיבלה תקציב, השנה זה 450 מיליון שקל, והיא צריכה להכריע איזה תרופות כן ואיזה לא. אבל השאלה האתית הכי גדולה הייתה, למה 450 ולא 900 ולא 1.5 מיליארד, כן? כלומר, זאת שאלת הקצאה, כמה כסף מדינת ישראל הולכת להקציב לבריאות, זה לא נידון בכלל, זאת אומרת, בהפוך על הפוך. לחלק את ה-450 מיליון מקימים ועדה של 16-17 חברים ששיקולי האתיים. אבל לקבוע כמה כסף בכלל יוקצה לוועדת הסל, שזו בעצם השאלה הכי דרמטית, זאת שאלה פוליטית בין שר האוצר לשר הבריאות, כן? כלומר, יש פה איזשהו בלבול מושגים. עכשיו, הבה נניח שזו הייתה שאלה אתית. אז עכשיו אנחנו כאתיקנים מבקשים לשאול מה נכון מבחינה
מוסרית, מבחינת צדק, מבחינת כל הדברים האלה לעשות. כמה כסף לתת לחינוך, כמה לבריאות, כמה לתחבורה וכמה לתרבות. זאת שאלה ענקית, אני לא בטוח שיש לה תשובה בכלל במישורים האתיים, ואני בכלל לא בטוח שיש לה איזושהי תשובה נכונה, זה בסופו של דבר אוסף שלם של דברים. אז לכן לכאורה לשאלה שאתה שואל, אתה שואל אותי, האם יש איזשהם כללים אתיים מה לעשות עם הרווחים, אני חושב שהתשובה היא בגדול לא. אחרי שאמרתי את כל הערות הפתיחה וההמשגה לדיון, בכל זאת אני רוצה לומר, עכשיו בקטן. ובקטן אני חושב שבהחלט שיקולים אתיים צריכים להנחות את האוצר הזה שקיבלנו, כיוון שהוא נתן לנו הזדמנות לתיקון עוולות. זה בעצם הדבר המרכזי. כלומר, יש לנו תקציב המדינה שכפי שאמרתי, קשה מאוד להתחשבן איתו, אבל אנחנו יודעים שיש עוולות ושיש פערים. יש פערי חינוך, יש פערי בריאות, יש פערי זה, ואני, ההצעה שלי היא, שהקרן הזאת, לפחות בשלב הראשון, לפחות בשלב הראשון, כשאנחנו עוסקים במיליארד שניים הראשונים, אחר כך זה כבר יותר סבוך, אבל לפחות כשאנחנו עוסקים במיליארד שניים הראשונים, הכלל האתי שלה תהיה, היכן פגענו ב-70 השנים האחרונות, בתחומים שפגעו ויצרו עוולות כלפי בני אדם, כלומר בעיקר פערים, זה... אני, לפחות שוב, בתחומים שלי, אם אני מדבר בתחומי הבריאות, אז זה בעיקר הבריאות בפריפריה, כן? כלומר, זה לא יאומן, כן? כמה מכשירי MRI יש בצפון וכמה יש בסורוקה ובאילת, זאת אומרת, זה בעיקר לשאול את עצמנו, הבה ננצל את הכסף הזה כדי לעשות את חברתנו ליותר צודקת, ליותר שוויונית, בשלב הראשון. זאת ההצעה שלי לקרן במיליארד שניים הראשונים. כמובן אתם יכולים להחזיר לי את השאלה מה זה הצודק הזה, אבל אז אמרתי שהמילה צודק קרובה למילה שוויוני. שוויוני וצדק זה לא בדיוק אותם מילים, אבל לפחות לחתור לשוויוניות יותר גדולה בתחומי ההשקעות בבריאות, לחתור לשוויוניות יותר גדולה בנושאים נוספים שבהם מסיבות שונות אנחנו לא פעלנו כשורה כחברה, וזאת ההצעה שלי, בעצם התשובה שלי לשאלה, אחרי שאמרתי שזה לא רק שאלה אתית, זו שאלה הרבה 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 יותר מורכבת, אבל בתחום האתי זאת הצבת המטרה הראשונה שלי. תודה רבה. נעבור לגברתי לנה ביטור, בבקשה. תודה. ערב טוב. דווקא שמחה, אני ממש מרגישה שאני ממשיכה את דבריך. כשתומר פנתה אליי לקראת הערב הזה, אמרתי, ראיתי את השמות של השותפים, אמרתי, נראה לי שכולנו באותו עולם ערכי, באותו שיח, וזו הזדמנות יפה בפאנל דווקא להוסיף אחד על דברי השני, ולא להיות בפאנל של אימותים. אז ממש מהמקום שעצרת, אני רוצה להתחיל את הדברים שלי מהחוויה האישית שלי. אני תושבת ירוחם כבר רוב חיי, ואני חושבת שהבערה שלי בנושא הזה של חלוקת משאבים, קיבלה דחיפה משמעותית לאחרונה במאבק שהיה לנו של ירוחם על המשאב נראה לי הכי משמעותי במדינת ישראל, שזה משאב הקרקעות. הקרקעות במדינת ישראל הם חולקו לאורך שנותיה של המדינה, בעיקר בשנותיה הראשונות, מכל מיני שיקולים שלא ניכנס אליהם וגם לא נשפוט אותם, שיקולים אלו ואחרים שגרמו לחלוקה מסוימת, אבל כמו שאתה אמרת נוצרו עוולות. עוולות שבמקרה שלי באות לידי ביטוי בזה שיש דבר שנקרא מועצה מקומית, שזה עיר או עיירה, יישוב מסוים שהוא מגודר וזה שטח השיפוט שלו, ויש מה שנקרא מועצה אזורית, שזה מספר יישובים שהם כלולים בשטח גדול, וכל השטח הזה הוא כלול, הוא האוצר של אותה מועצה אזורית. מה שהתוצאה של הדבר הזה שבמהלך השנים, למועצות האזוריות יש דרכים רבות לקבל כספים, לצמוח, לגדול, להתפתח, בעיקר להרוויח מכספים של ארנונה, מה שאין למועצה מקומית. אז במקרה שלנו מועצת ירוחם, יותר מ-10,000 תושבים, שטח מסוים, ולידינו מועצה אזורית רמת נגב עם 5,000 תושבים, עם שטח עצום, כשבתוך השטח של מועצה אזורית רמת נגב יש לא מעט בסיסי צהל ועוד כמה מקורות הכנסה. ירבדים. זה השלב האחרון, אבל היסטורית. הרבה בסיסי צהל שלאורך שנים, לפחות בעשרות שנים האחרונות, מכניסים לקופת המועצה 50 מיליון שקלים בשנה עבור 5,000 תושבים, כשירוחם מקבלת 0 שקלים.
עכשיו, כמובן, כל ניסיונות הדיבור והשינוי של המצב הזה לא הועילו, והגענו למצב של בית משפט, וכאן החוויה שלי שאני רוצה לצאת ממנה. החוויה שלי בבית משפט של נציגי ירוחם ונציגי רמת נגב יושבים אחד מול השני, ובאים נציגים של רמת נגב, ובלי למצמץ מסבירים לכבוד השופטת למה זה הגיוני ונכון וסביר שמדי שנה הם יקבלו 50 מיליון שקלים ואנשי ירוחם יקבלו 0 שקלים. כשאני יושבת ומסתכלת ומקשיבה לנימוקים, אני מרגישה אגרוף בבטן. אני אומרת, איך יכול להיות שאנחנו שכנים, אחים, יהודים, אחד של השני, במשך 65 שנה, מאז קום המדינה, ואתם לא רואים, אתם לא רואים אותי, כאילו, תסתכלו, אהבתם מבט, מתי הסתכלנו אחד על השני ומה קורה פה. והפציעה הזאת שהרגשתי, נגעה לא באגו שלי, ולא רק את תושבת ירוחם, אלא בסיפור היהודי שלי. אני רוצה, חילקת את הדף מקור? כן. הפסוק הראשון, במקור הראשון שבאתי שם, אשרי, פסוק. בסדר? אשרי משכיל אל דל. פרק מ' א' בתהילים, פותח עם הפסוק, אשרי משכיל אל דל. לא, זה לא זה. זה לא זה, אם זה השני. זה. דף היחיד. דף הבודד. בסדר? אשרי משכיל אל דל. פשט הפסוק, אשרי אדם שהוא משכיל, כן, מתנהג בדרך מושכלת, אל הדל. בסדר? הפשט אולי כשאתה נותן צדקה או שאתה רוצה לעזור לדל, תעשה את זה בדרך מושכלת, במתן בסתר, בצורה עדינה, בצורה רגישה. המדרש בויקרא רבה אומר משהו מאוד יפה. אשרי נותן לדל, אין כתיב כאן, אלא אשרי משכיל אל דל. הווי מסתכל בו, האח לזכות עמו. קודם כל הוא עושה משחק מקסים עם המילה משכיל. הוא לוקח את המילה משכיל, אומר מה זה להשכיל, מה זה לעשות משהו בשכל. בשביל לעשות את זה בשכל אתה צריך להסתכל על הבן אדם. השכל הוא לא נמצא פה, השכל נמצא במבט. כשאתה רואה אותו בעיניים, אתה תוכל להתנהל בצורה המושכלת, ואז מסתכל בו האח לזכות עמו. אתה לא תהיה במצב שאתה נותן לדל, זה לא משהו חד סטרי שאתה בא ונותן צדקה. אלא יש לכם איזו זכות משותפת, כי ברגע שאתה מסתכל עין בעין באדם, ופועל איתו מתוך המבט הזה, אז יש לכם איזו זכות משותפת, גם הנותן וגם המקבל הם חלק מהדבר הזה. כשאני חושבת שברוח הזאת ממשיך הנביא ישעיהו שקורא, הלא פרוס לרעב לחמך ועניים מרודים תביא בית, כי תראה עירום וכיסיתו ומבשרך לא תתעלם. אתה לא יכול, ההתעלמות הזאת, העלמת העין הזאת, היא הגורם לבעייתיות, אבל אם אתה תראה את העירום וכיסיתו, אם אתה תכניס אותו לבית, אם אין לך מגע עם הדבר הזה, אז אתה תהיה במצב שאתה לא יכול להתעלם. ואני רוצה לחזור קצת לקרקעות שלנו. המחשבה הזאת על ההתעלמות ואיך אתה רואה כדי לשפר את המצב, הביא אותי למצווה שאולי נראית קצת רחוקה, אבל אני חושבת שהיא מאוד קשורה, למצוות השבת אבדה. מצוות השבת אבדה, יש לכם עותק של הדף שלי? אוקיי. מתחילה בפסוק הבא, בספר דברים. לא תראה את שור אחיך או את ציון נידחים והתעלמת מהם, השב תשיבם לאחיך. המבנה הלשוני קצת מוזר. מה זה לא, הרי רוצים שלא תתעלם. לא תראה את שור אחיך או את ציון נידחים והתעלמת מהם. כן, ניסוח קצת מוזר. אני מבינה את זה שכאילו המצב הטבעי של האדם הוא שאתה תראה את שור אחיך או את ציון נידחים, ותתעלם מהם, זה דרך הטבע שלנו, להתעלם, לשים משהו בצד. אז אם זה דרך הטבע, אנחנו מוסיפים לך את הלא בהתחלה. אל תתנהל בדרך הזאת של ההתעלמות שאתה רגיל, השב תשיבם לאחיך. דרך אגב, המילה התעלמות, אני חושבת שהיא מתוחכמת מאוד. מה זה להתעלם? מה זה השורש זה התעלם? אם אנחנו לוקחים את זה כמו התלבש, התפטר, זה פועל שאתה בעצם עושה אותו על עצמך. אז מה זה התעלם? אתה, לכאורה, אנחנו אומרים, אתה מעלים עין, אבל התעלם, בעצם אתה מעלים את עצמך. כי כשאתה מתעלם ממשהו, המציאות לא משתנה. אתה בוחר להעלים את עצמך מהמציאות. אוקיי? אז אומרים לך, המציאות היא כזאת, ואתה לא יכול, אתה, אל תתעלם, אל תעלים את עצמך מהמציאות, אלא תתייחס אליה. ואם לא קרוב אחיך אליך ולא ידעתו,
ואספתו אל תוך ביתך, והיה עמך עד ראש אחיך אותו, והשבות עלו. גם כאן הלשון של הפסוק, נראה לי עושה לנו משחק. ואם לא קרוב אחיך אליך ולא ידעתו, ואספתו אל תוך ביתך. את מי תאסוף אל תוך ביתך? את מה? אתה חושב את העבדה, אבל לפי הלשון פה זה את אחיך, כן? ואספתו אל תוך ביתך את אחיך, עד ראש אחיך אותו. זאת אומרת, יש פה איזה משחק שלכאורה אנחנו מדברים על העבדה, אבל אנחנו גם מדברים על הבן אדם. איך אתה רואה את האדם שאיבד משהו. וכן תעשה לחמורו, וכן תעשה לסמנתו, וכן תעשה לכל עבדת אחיך, הולכים ומפרטים לנו, זה לא משהו ספציפי, זה משהו מאוד כללי, זה אדם שמסתובב בעולם כשיש לו חסר, שחסר לו משהו, ומצאתה לא תוכל להתעלם. והסיום פה היא לא ציווי אל תתעלם, אלא אומרת לך לא תוכל להתעלם. אני רוצה על ידי המצווה הזאת להביא אותך למצב שאתה לא תוכל להתעלם, שתהיה לך ראייה כזאת שאיתה אתה מסתובב בעולם, שאתה לא תוכל לשבת בבית משפט מול אדם שהוא עני ממך ולצחוק לו בפרצוף ולהגיד לך לא מגיע כסף ולי מגיע הרבה כסף, אלא אתה תסתובב בעולם עם עיניים פקוחות שאתה לא יכול להתעלם. מה מצב הזמן שלי? יש עוד קצת? זה כמו משפטים. להגיע לסיום. אוקיי. אז אם אנחנו מסיימים פה... אם אתה יכולה לחבר את זה באמת להקשר של איך את רואה את ההתרנה של זה על שאלת ה... ניצול של המשאבים. אני מרגישה שבמידה מסוימת, מציאת הגז היא איזושהי עבדה. ואני לא חושבת שזה ככה, אני באמת חושבת שזה כאן. העבדה הזאת הייתה תמונה עמוק מתחת לאדמה. מישהו מצא אותה. עכשיו, זה לא שמישהו מצא אותה והיא שייכת למישהו אחר. מישהו מצא אותה, היא גם שייכת לו, אבל זאת עבדה ששייכת לציבור גדול של אנשים. והחובה שלנו שלא להתעלם, פה זאת המצווה. אל תתעלמו מציבור האנשים שהעבדה הזאת שייכת לכם. תפקחו עיניים, תראו מי הציבור. רק אם תפקחו את העיניים ותראו אחד את השני, אתם תוכלו באמת להשיב את העבדה לכל בעליה. ואם אנחנו, משפט אחרון, רוצים לדעת איך הגיע אלינו דוד המלך, דוד המלך לא היה נולד אם בועז שהוא בעל השדה ובעל החלקה לא היה יוצא לשדה ורואה את העניים שם. אם הוא היה נשאר ספון בביתו, הוא לא היה פוגש את רות המואביה ולא היה נוצר דוד המלך. החובה הזאת שאנחנו מרגישים אותה מלא מעט סיפורי חז"ל, אתה דיברת בהתחלה על פתרונות חוץ משפטיים ודברים חוץ הלכתיים, זאת אומרת, אני חושבת שהמקום פה של הסיפור והדיבור ולא רק החוק הכתוב הוא נורא משמעותי, והסיפורים שלנו על איך נותנים צדקה ואיך מתייחסים ליד כל ההלכות של מסכת פאה ואיך צריך להתנהל, הסיפורים האלה מביאים לנו את עומק המהות של לפקוח עיניים, להסתכל על אדם אחר, ואז התשובה שלי של מה לעשות ואיך לחלק, היא לא איך לחלק, האם זה ילך לחינוך או לרווחה, היא איך לבנות את המנגנון שיגרום לחלוקה. והמנגנון הזה חייב להיות מורכב מנציגי ציבור, עם מבנה שגורם להם ומכריח אותם לראות אחד את השני, ושתהיה שם נציגות של כולם, שהראייה הזאת, ברגע שתהיה המנגנון הזה קיים, לא אכפת לי איך יחולק הכסף, כי הם בהכרח יקבלו תשובה שתשקף את התמונה הכללית. תודה רבה. אז קודם כל אני רוצה לברך על מריצי המתקיימות של השיח הזה. אני שותף בפורום אינטרנטי של רבנים, שיש כמה מאות רבנים, שכבר 6-7 שנים פועלים. בדקתי היום עוד פעם, בתוך כל 7 שנים האלה לא היה דיון אחד בנושא של מתווה הגז או של משאבים לאומיים, זה מופיע פעמיים אגב, וזה מילה, המילה מתווה הגז מופיע, רק להגיד כמה חסר, כלומר, דיון מסביב לנושא הזה. נקודה שנייה, אני, כלומר, לא שותף לעמדה שנאמרה מקודם על ידי הרב שרלו, וחבל שהוא לא נמצא עכשיו, שאין מה לא... עוד ישוב. שאין, כלומר, תשובה, כלומר, אם זה במשפט או אם זה בדין ההלכתי, וזאת מסיבה שאני מבין שהדיבור על אתיקה במחלקה למשפטים הוא לא אותו דיבור של האתיקה שנמצא במחלקה לפילוסופיה, או שהייתי אומר באתיקה מבחינה אגותית רחבה. אנחנו נדרשים כלומר, לדון בנושא הזה עם כלומר, תקדימים או עם ראייה מבחינת המושגים המשפטיים של בסביב לנושא הזה. ולכן נדמה לי שהגישה לשאלת היעד של אותם המשאבים היא קשורה עדק יותר לשאלה של היכולת שלנו לקבל את אותם המשאבים. קרי, מניין אנחנו בכלל בתור מדינה יכולים עכשיו לבוא ולקבל את אותם המשאבים. אם הם למשל עבדה, כפי שהוזכר מקודם, יש כלומר דעה שנאמרה זה, אנחנו יכולים לעשות את זה כמו מין כפייה על הצדקה,
ואגב, אם אנחנו מגדירים אותם כשל כאלה, מן ההכרח זה מגדיר את כל הסוגיה הזאת כצדקה, והיא צריכה להגיע למטרות של צדקה, שהן מגדרות מוגדרות. אבל גם אם לא נגדיר את זה כצדקה, אם אנחנו מדברים על מיסוי, אם אנחנו מדברים על שיתוף, או על כל הצורות השונות הקיימות, נדמה לי שיש משאב לאומי שלא מספיק בא לידי ביטוי בהרבה מן הדיונים המשפטיים והרחבים יותר, והוא המשאב לא חומרי, אלא משאב של אוצרות הרוח, של קהילות ישראל לדורותיהם, שהיו שאלות לא כל כך רחוקות ממה שאנחנו דנים היום. כמובן לא באותם האפיונים, אני אולי אדון בהמשך, כלומר בשאלה השלישית, מסביב לאפיונים המיוחדים של השאלה הזאת, אבל מסביב לשאלה שעכשיו נוסף לקהילה סכום גדול של כסף, או הקדש מסוים, איך אנחנו עכשיו מחלקים את אותו הכסף הזה. אז כמובן, אני גם לא אגיד הלכה ברורה, כי אני מדבר על אתיקה שנותן לנו מספיק מרחב בכדי להתייחס לערכים מסוימים או כיוונים, השראה שאנחנו צריכים לתרגם אותם לימינו, אבל אני אביא כמה סוגיות. סוגיה ראשונה, הקדש שהוקדש לקהל באופן סתמי. הכוונה שמי שהקדיש לא הגדיר לאן, כלומר, לתת את הכסף הזה. באופן בולט, מדורות הראשונים, יש לנו בשיעות הרשב"א, בתשובות הרתב"א, ואחר כך זה גם מופיע בפסיקה בשולחן ערוך בדברי הרמ"א, שהקדש סתם לעניים. כלומר, יש לנו הגדרה של הכסף הנוסף לקהילה שהולך לעניין, היינו קוראים לזה רווחה, יכול להיות פערים, כלומר, תיקון פערים קודמים, יכול להיות רווחה במצב העכשווי. אבל זה נראה, כלומר, נקודה ראשונה שאנחנו יכולים ללמוד, וכל דבר היה דורש כמובן, כלומר, הרחבה מסביב לסוגיה הזאת. סוגיה שנייה מסביב לנושא שהוא, כלומר, גם לא, כלומר, נלמד מספיק אותם המשאבים הלאומיים, אגב, אולי לא, כלומר, רוצים יותר מדי להתעסק בנושאים האלה, כי מפחדים שזה משאבים שיתקלו, ומי שיקח ראשון הוא לא ישיר על האחרים, אבל אוצרות הרוח זה משאבים שלא מתקלים, לא, ככל שדנים בהם, הם להפך, הייתי אומר, מגדילים, וכלומר, מופרים על ידי העיסוק שבהם. יש נושא אחד שכלומר, נידון, שזה מושג של תקנות. לאורך כל הדורות, קהילות ישראל, ובמיוחד בדורות האחרונים בארצות האסלאם, לפני 20 שנה היה, יצא ספר תקנות חכמי מקנס, אני זוכר עוד היה מושב כזה עם הפרופסור אלון, שאמר, המקום העקרוני שאליו פניתי מסביב לתקדימים בתחום היצירה של המשפט, ולא רק לפרשנות של המשפט הקיים, זה היכולת לעשות תקנות. הנה דיון שקרה בספר הזה, תקנות חכמי מקנס. ראשית המאה ה-20, מלך המקנס, המקום הזה, נותן לקהילה, כי המלך, השכונה היהודית, מצומצם מדי, ולכן הוא נותן להם עוד שטח מסביב, פלזה, והדיון מסביב לקהילה, מה לעשות עם זה? מבחינת הבינוי של המקום, ומבחינת הפיתוח של העניין הזה. תקנה של החכמים האלה, כלומר, מחירה היה כמעט בפילוג הקהילה מסביב לזה, במחלוקות של בין החכמים, אחד יעקב אוחנה, השני הרב שלום עמר, שהיה דיין צעיר שנלחם על הנושא הזה, לבנות עליו בתי מגורים עם חנויות למטה, כדי שזה יוכל או לתת את זה רק לעניים, שיוכלו כלומר, לפתור את בעיית מצוקת הדיור שלהם ולתת להם עבודה, או שאם זה אחרים שיקבלו את הדבר הזה, שיתרמו מהרווחים של אותו הרובע המסחרי שיפתח לטובת העניים. עוד פעם, היסוד הזה שבא דרך תקנה שנבעל. עכשיו אפשר להגיד, הקדש, אדם כבר הקדיש, נתן לזה אפילו המילה עצמה, קדושה, איזו מטרה עילאה, אין ללמוד. אפשר להגיד, בהקשר הספציפי של הקהילה, זה מה שהם בעצם היו זקוקים, ולכן אולי אין ללמוד גם כן לימינו. אז נקודה שלישית. לאורך כל הדורות, בקהילות ישראל היה מושג של מס צבוע. כלומר, מדברים מסוימים, המס שנקבע מהם, הוא נכנס לא לקופת הקהילה, שאחר כך צריך לחשוב איך מחלקים, איך לתעדף את המטרות השונות, אלא זה הולך ישר לדבר מסוים. אנחנו מוצאים בכמה וכמה אזורים, למשל ביוון, פטרס, רבי שמואל קלעי, שהוא נותן תשובה בנושא הזה, ואחר כך אנחנו יכולים למצוא מי שהכריב בכל המקורות האלה, זה שמחה אסף בספרו על תולדות החינוך, שהתעשייה המוצלחת ביותר באזור מסוים, שימשה באופן ישיר לממן את החינוך של התלמידים העניים. זה היה מס לתלמוד תורה עבור אלה שלא יכולים למשלם, כי היה משהו פרטי שכל אחד משלם, הוא לא יכול עכשיו לשלם למלמד, ולכן המס הזה עבר לשם, ושם למשל זה היה תעשיית האריג והצמר והמשי, והמס הזה נכנס ישר לצורך העניין הזה. עוד פעם, בצורה של חינוך, אנחנו מוצאים פה את הרווחה עבור אנשים מהשכבות היותר חלשות.
עכשיו, אני רוצה, כלומר, בכל זאת, כלומר, להשלים את דבריי, מסביב לדבר עקרוני. מופיע בתלמוד, בתלמוד ירושלמי, יש לו פיתוח בקהילות, ויש דרך של תשובת התשבץ, והוא יוצא גם כאן ממשהו ערכי, ממדרגה ראשונה שמופיע במדרש, ושהתשבץ מסיים בכך את תשובתו. כשיש לנו עכשיו כסף שניתן לקהילה, האם הכסף הזה אנחנו צריכים בין מטרות שונות להעדיף את המטרות הנוגעות לעניין דתי, קרי אנשים שנותנים את זה לבית הכנסת, לעניין שיכול להיות את הניהול השוטף של הקהל, או עבור אנשים שהם במצוקה. יש פסוק אחד מאוד מעניין, של שלמה המלך, כשמסיים לבנות את בית המקדש, כתוב, ותשלם המלאכה, ויבא שלמה את קודשי דוד אביו אל אוצר המקדש. עכשיו, למה הוא השלים לבנות את המקדש בכספו שלו, ורק לאחר מכן הוא מכניס את הכסף ששמר דוד המלך? לכאורה, זה היה צוואה של דוד המלך לבנות את בית המקדש, היה צריך להתחיל, כלומר, את הבנייה עם הכסף של דוד אביו. המדרש בפסיקתא אומר דבר חריף ביותר, אני אקרא לכם את הלשון, שבא רעב בימי דוד שלוש שנים, והיה דוד כמה אוספים כסף וזהב, מה שהיה מתקן לבניין בית המקדש. היה צריך להוציאם להחיות את הנפשות. לא עשה כן, אמר לו האלוהים, כלומר חכמים במדרש אומרים לנו מה שנאמר למעלה, מאחורי הפרגוד מוסרים לנו את השיפוט הערכי, האתי של הדבר. אמר לו האלוהים, בניי מתים ברעב, ואתה צובר ממון לבנות בו בניין, תראו את הלשון המזלזל בדבר המופלא ביותר, בית המקדש, בית המכירה, שאיפה, יציאת מצרים להגיע לבנות את זה. לא היית צריך אלא להחיות בו נפשות, לא עשית כן חייך, אין שלמה נצחר ליטול למנו. זה כסף שהוא לא יועיל לטובת בניין בית המקדש. אני רוצה לגזור מזה קל וחומר, אם בית המקדש, הבניין המפואר, החלום של כל הדורות האלה, הוא נדחק מפני להחיות נפשות, על אחת כמה וכמה את השוטף, הייתי אומר, של קהל ישראל, ואגב, לא אני גוזר את זה, הרשבץ בתשובה שלו בנושא הזה, הוא דוחה בשל כך צוואה אחת של אישה זקנה שרצה לשלם לקהל בית הכנסת, על פני העני שעומד מולו. נדמה לי שבזה יש לנו בכל זאת, לא הייתי אומר דבר מחייב מבחינה משפטית, אבל השראת כיוון שיכול לתת לנו איך, כלומר, וטוב ששאלת על איזה מטרה אחת, אז אני אסתפק במטרה הזאת עניין. תודה רבה. תודה רבה. זה באמת משב רוח רענן או מים לצמאים, האפשרות לשוחח על העניינים האלה בהמשגה יהודית תורנית, ואני מאוד מאוד מודה לכם על כך. אני רק אגיד ש... ויהי רעב בימי דוד שלוש שנים, זאת הפתיחה לסיפור רצפה בתיה. ואם נחבר את הדברים האלה שלא הזינו את עניי ישראל, ונוסיף את כל הנושא של הוקעת הבנים ותליאתם בראש חוצות מבלי לקבור אותם, זה סיפור מוסרי. יש יותר מזה, לפי אחד ההסברים, ידיך דמים מלאו, ועכשיו אלה דמים מלא, דמים מלאו, כמובן דמים, והדמים האלה יורידו את הדמים של עם ישראל. פשוט, אז אני כבר למדתי, אני באמת, תודה רבה, זה ממש מתחבר. באמת, כמו שהרב שרלו אמר, הנושא הזה הוא עצום, וכשיש נושא כל כך גדול, ואני מנסה לחשוב עליו במונחים יהודים, אז אני מוצאת, מחפשת ובדרך כלל מוצאת איזשהו אילן להתעלות בו בתוך בדרך כלל זה בתוך הגמרא, אבל לפעמים זה גם במקומות אחרים, ובאמת כשהרב יצחק דוקטור יצחק שאל אותי על הנושא הזה, אז נזכרתי בברייתא, בסוגיה שנמצאת בתוך סוגיה יותר גדולה במסכת נדרים, שנקראת מעיין של בני העיר. וזו סוגיה שבה, וזה נמצא לפניכם בדפי המקורות, לא נקרא את הכל, אני מודעת לזמן, אבל זו סוגיה שיושבת בתוך, זה סיפור, שבעצם מעלה שאלות פרקטיות לגבי מצב שבו יש מעיין שנמצא בתוך שטח השיפוט של עיר אחת, ובעצם העיר הזאת מסוגלת לחסום
את המים, את היציאה מהמים, כשהזכרת קודם את הנושא של מים, מיד שמחתי שהבאתי את הסוגיה הזאת, יכולה לחסום את היציאה של המים מהמעיין, על מנת שעיר אחרת שיושבת נמוך ממנה, לא תוכל להשתמש במים האלה. ובעצם אומרת הברייתא כך, תראו איזה בפסקה השלישית, ורמי דרבי יוסי דרבי יוסי, מעיין של בני העיר, חייהן וחיי אחרים, חייהן קודמים לחיי אחרים. בהמתם ובהמת אחרים, בהמתם קודמת לבהמת אחרים. כביסתן וכביסת אחרים, כביסתן קודמת לכביסת אחרים. חיי אחרים וכביסתן, חיי אחרים קודמים לכביסתן, ורבי יוסי אומר, כביסתן קודמת לחיי אחרים. אז כבר יש כאן סוגיה שמדברת על משאב פיזי, שמדברת על סוג של שייכות, זאת אומרת, המעיין הזה שייך לבני העיר, מעצם זה שנמצא בתוך שטח השיפוט, כן? של של אותה עיר, הם לא קנו אותה, הם אולי מטפלים בה שלא תתייבש, שתישאר נקייה וכולי, אבל זה משהו ששייך להם, הם קנו באיזשהו אופן זכויות על המים, ומדובר על עד היכן הזכויות שלהם קודמים לזכויות של אחרים. והמחלוקת בין רבי יוסי וחכמים לגבי מים לחייהם, זאת אומרת, לא זאת אומרת לחיים, כן? לשתות, לכביסה שרבי יוסי מעלה על דעתו שכביסת אנשי העיר קודמת לחיים, לצורכי החיים של עיר אחרת. וזה הרי דבר שהוא מדהים, זאת אומרת, אלמלא זה היה כתוב, אי אפשר היה לומר, ובאמת, זה באמת מעסיק, ואז מנסים להסביר. רבי יוסי אומר, כביסתן קודם לכביסת אחרים. השתה כביסה, אמר רבי יוסי, יש בצער, גוף כולו לא כל שכן, זה נמצא בתוך הברייתא הזאת מובאת בשאלה של אם אישה נודרת על עצמה שהיא לא תתרחץ, האם מותר לבעלה להפר את הנדר הזה. חכמים אומרים שכן, כי מדובר על עינוי נפש, ורבי יוסי אומר שלא, כי זה לא משנה אם היא לא תתרחץ איזה יום, מקסימום יהיה לה ניבול, היא לא תהיה נקייה, אבל לעומת זאת, או על כביסה הוא אומר, הכביסה של בני העיר קודמת לחיים של אחרים. אז איך זה יכול להיות דבר כזה? אז אם רבי יוסי אומר כביסה, לא כל שכן צער הגוף כולו, היה צריך להגיד שלאיש מותר לבטל את נדר אשתו, פעם אחרת תזמינו אותי שנדבר על איש ואישה בסדר ונדרים וכולי, לא כרגע, אבל לאיש מותר לבטל את נדרי אשתו, כיוון שגזרה על עצמה עינוי נפש. אז מנסה הגמרא להסביר למה הכביסה כל כך חשובה לרבי יוסי, אמרי אין, כביסה אלימה לרבי יוסי, דאמר שמואל, היי ערבוביתא דרי שם מתי עלי אוויר. ערבוביתא דמני מתי עלי לידי שמומיתא. ערבוביתא דגופיה מתי עלי שכני וקיבי. זאת אומרת, שאם יש לכלוך ערבוב בראש, זה מוביל לידי עיוורון. אם יש לכלוך בבגדים, זה מוביל לידי שיגעון. ואם יש שמומיתא, כן, שיגעון, ואם יש לכלוך בגוף, זה מוביל לידי פצעים, ושהשעמום, השיגעון הזה, הוא חמור יותר מהפצעים. ותראו את רש"י למטה, סליחה, את תוספות למטה, תוספות אומר, כלומר, כיווי ושעמום, קשה מכאב שכין, לשכין יש לו רפואה, ושעמום אין לו רפואה. במילים אחרות, תוספות מבינים, שרבי יוסי אומר שהסיבה שבגללה הכביסה הזאת קודמת, היא מכיוון שנזק שיגרם כתוצאה ממניעת הכביסה, הוא נזק שאי אפשר יהיה בכלל לתקן. תשאלו, אבל חיי אחרים אפשר יהיה לתקן? אז פה בעצם יש לנו איזושהי אמירה לגבי
שאולי, משהו שאולי נגיע אליו אחר כך, כי הם גם מסברים יותר מאוחר, את המושג הזה של, של, של באיזה אופן משאב יכול להיות שייך לאחד ולא שייך לאחר. שזה באמת מאוד קשה גם, גם באופן שבו את תיארת את זה. אבל הכלל הזה, שני המושגים האלה של עינוי נפש ושל נזק שאי אפשר לתקן אותו, הם בעיניי מנחים בשאלה שלאן משאב כן צריך להיות מוזרם. זאת אומרת שמשאב צריך להיות מוזרם לדעתי למקום שמונע עינוי נפש, ולמקום שאם לא נזרים עליו את המשאב ייגרם נזק חסר תקנה. ואני חושבת שזה עולה מתוך זאת המשגה, אני חושבת, שעולה מתוך מתוך הסוגיה כאן בשלב הזה. אז כשאני שואלת את עצמי, מה הם הדברים של עינוי נפש ושל מצב שאין בו תקנה? אז דבר אחד זה באמת הנושא של בריאות. ואני גרה בגליל, בפריפריה השנייה, לידי בבית הכנסת יושבת פרופסור אורנה בלונדהיים, שהיא המנהלת אישה הראשונה של בית חולים בארץ, היא ניהלה את שניידר, והיום היא מנהלת בית חולים העמק. והנושא של בריאות בפריפריה, בדיוק כמו שאמר הרב שרלו, ובוודאי באלת, ובוודאי בקריית שמונה וכולי וכולי, הוא נושא מאוד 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 קשה. אם יש קושי בניידות וכולי, זה כל בריאות. אני פסיכודרמטיסטית בהכשרתי, ועבדתי במחלקה פסיכיאטרית בצפת 10 שנים. בכל התחומים האלה זה דבר של עינוי נפש מאוד גדול. זה דבר אחד. הדבר השני הוא נזק שיגרם ללא תקנה, ובעיניי מדובר בחינוך. אני חושבת שהנושא של חינוך הוא הנושא שאם לא מטפלים בו מההתחלה, אם לא מוזרם לשם משאבים, זהו נזק שקשה מאוד לתקן אותו מאוחר יותר. אני גם אפשר? כן, אוקיי. אז רציתי 3 הערות קצרות, קצת לחבר בין איך שאני מבין את עולם המשפט והרגולציה המודרני, מה זה אומר. אז אחד זה הרעיון של כסף צבוע. זה משהו שאנשי מיסוי מאוד לא אוהבים. כי הם אומרים, אנחנו, כל כסף צבוע בעצם מפריע לנו להקצות את הכסף לקהילה באופן אופטימלי. כי יבוא, ככה לדוגמת המשרד להגנת הסביבה, ויש את חוק שמירת הניקיון, ויש להם קרן שצבור בה כבר המון כסף, אבל יכול להיות שהשימוש הכי טוב הוא דווקא לקנות מכשירי MRI לבתי חולים בדרום, ולא בהכרח לטפל בבעיות סביבתיות. וכמובן, אותו דבר יכולים להגיד אנשי הסביבה על כסף צבוע שנכנס למשרד הרווחה, ואנשי האוצר אומרים, אנחנו רוצים, זה לא רק בישראל, אנחנו רוצים חופש להקצות את המשאבים באופן שהוא יהיה הנכון ביותר. דבר נוסף, שאני לא יודע אם אתם מתכננים לדבר עליו בהמשך, זה אף אחד לא אומר שאם יש רווחים מהגז, אני חייב לבזבז אותם עכשיו. אולי הכי טוב זה לחסוך אותם לעתיד, זה יהיה בעתיד. אוקיי, אז דיברת על תהליכים וליצור קבוצה, אבל יש לנו כבר קבוצה, יש את הכנסת, שיש בה נבחרי ציבור שנבחרו באיזשהו זה, ולמה אני צריך ליצור עוד את הקבוצה עם עוד נבחרים שיהיו, אז לכאורה תהליכים קיימים. המקור שלא הספקת, מה? קבוצה שנכשלה. אני לא מכיר פטנט יותר טוב, כן? אני לא אומר שהם הצליחו, אני רק אומר שאני לא יודע, אני לא מכיר דבר יותר טוב. והדבר הנוסף שעלה מהדוגמה שהבאת מהברייטה, זה באמת מציג סוגיה סביבתית מאוד קשה, זה איך אני מנהל
משאב משותף, נחלים שעוברים בכמה מדינות, נהר כמו הנילוס שעובר, איך אני מנהל אותו בצורה אופטימלית, זה שהוא מתחיל במקום אחד, זה לא אומר ששם דווקא הוא הבעלים שלו, והוא יכול לשלוט בו, ובאמת זה מעלה את הסוגיה שאני התחלתי איתה, מהם החובות כלפי אנשים שאינם אנשי הקהילה, האם אני יכול לנצל את זה שזה המשאב אצלי, אם לי יש עודף, האם אני צריך, יש לי חובה אתית לחלק אותו, זה משהו שלא הבנתי את התשובה, אבל אולי תספרי לנו בהמשך, אני אשמח לדעת. וגם הסוגיה לא מושלמת, זאת אומרת, צריך, לא, אין תשובה בתחום שאני מגיע אליו, גם אין תשובה מושלמת, אבל אולי פה יש משהו ש... אוקיי, אז זה נקודה מצוינת לעבור באמת לפריזמה או לזווית שאנחנו רוצים לבחון בסבב השני, והייתי אומר, בסבב הזה, קודם כל באמת זה אפשר היה לקחת הרבה השראה מכמה אנלוגיות וכמה הקשרים שונים ומשונים אפילו, אפשר לקחת מהם, לשאוב מהם אינפורמציה או זוויות רלוונטיות ולחשוב על השאלה הזאת. עדיין לא תשובות מוחלטות, אני לא חושב שאף אחד מהדוברים או הדוברות, אני חושב שבהקשרים שעלו כאן אפשר למצוא תשובות מוחלטות, אבל הקשרים שאפשר דרכם לחשוב ודרכם לפתח רגישויות רלוונטיות לשאלה שאנחנו מתמודדים איתה משאבי לאום. עכשיו, עם הסבב הראשון ניסינו להתמקד בהיבט האופקי, זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על החברה כרגע, מהם השימושים או היעדים או מטרות שאנחנו רוצים להבליט על פני מטרות אחרות, אנחנו רוצים בסבב הזה להתמקד במימד הזמן. במימד הזמן בשני מובנים עיקריים. מובן אחד זה באמת מה שעכשיו אורן העלה, וזה הדבר שאנחנו רוצים לבחון אותו כעת, זה היחס בין להשתמש, בין אם זה במשאב עצמו, ובין אם זה ברווחים שלו ובכספים שנאגרים מכוחו, לצרכים עכשוויים, לבין החלופה של לשמור את את הכסף, את המשאב או את הרווחים ואת שקיימים לטובת שימושים עתידיים. דיברת לא תוכל להתעלם, אז זה באמת הרובד הכי נעלם. זאת אומרת, מה יהיו היכולת שבעתיד יהיו צרכים הרבה יותר קריטיים, ויהיו... אז השאלה פה, האם אפשר לדלות מתוך הקשרים יהודיים, תלמודיים, הלכתיים או אחרים, איזושהי אוריינטציה לשאלה הזאת של היחס בין שימוש עכשווי לבין הקשר עתידי. ופן אחר של שאלת הזמן, שהוא משהו אחר, שעלה מאוד חזק בהקשר של הסדרת השימוש במשאבי הגז, זה השאלה האם יש הצדקה, כמובן על זה דיון, גם מוסרי וגם משפטי, לשנות מדיניות מס כשהוגדרה באופן רטרואקטיבי. זאת אומרת, ברגע שהאינטרס של המדינה לעודד חברות לחפש גז, אז האינטרס הוא להבטיח מקסימום של רווחים שהחברות יוכלו להפיק מהחיפוש ומהאפשרות למצוא. לעומת זאת, ברגע שנמצאו מאגרים באמת בהיקפים הרבה יותר גדולים, אני חושב, ממה שדמיינו, אז האינטרס החברתי הוא בעצם לקבל חזרה יותר אחוזים מהמשאב הזה, והשאלה האם מבחינה מוסרית או משפטית או תקדימית במסורת היהודית, יש בסיס לחשיבה מהסוג הזה של לשנות רטרואקטיבית מדיניות מס, אחרי שהמציאות מתבררת אחרת ממה שאולי חשבו מכתחילה. אז אלו שני היבטים שונים, שאלות שונות, המחנה המשותף הוא רק באמת העניין הזה של של ציר הזמן ביחס לנושא הזה של משאבי לאום. אז נתחיל מהרב שורקי. אז אולי תקראת. כן, ואפשר גם להתייחס כמובן להערות של אורן, רציתי להגיד, בנוסף למה שאמרתי. אז אולי, מילה אחת כמובן, זה מאוד חשוב, כלומר לפתוח את הדיון, זה נושא שצריך כמובן לחקור לעומק. אני רוצה להגיד כמה נקודות. נקודה ראשונה, אני רציתי רק להראות עד כמה קהילה הייתה בטוחה ביעד שהיא תיעדפה, למשל שם זה החינוך לעניים, עד כדי כך שהיא הייתה מוכנה לצבוע את המס. לא בכדי לתאם את זה ולהביא את זה למציאות שלנו עם המושג השני של צבוע. דבר שני, השאלה, כלומר שראויה להיות נידון, ואמרת אנשי האוצר לא כל כך אוהבים דבר כזה, אני רק רוצה להכניס פה בדיון, כלומר נתון אחד שהוא מאוד חשוב, קרן העושר או קרן השפע שהוא צריך להיפתח, הוא נושג כבר במקומות אחרים בעולם. בלא מקום אחד יש לנו מצבים שמדינות שודדות את קרן העושר. כי יש לך מיליארדים שעכשיו נמצאים בשביל הדורות הבאים, בינתיים אנחנו יכולים למצוא וכבר להשתמש בהם, ולא בטוח שזה יגיע לשם. כך שאם אכן המטרה היא מטרה שהיא ידועה, שהיא נמצאת, קיימת לטווח שנים, נניח אם נגדיר אותה בצורה רחבה כמו הרווחה, שזה לא נושא שנראה לנו שהולך להתעלם, יש כלומר היגיון להגיד, אנחנו מחייבים, עצם השאלה שמה לתעדף על פי דבר אחר, זה לא לתת את האימון במקבלי ההחלטות, שהכל, כלומר, ידעו להחליט כל פעם מה שטוב באותו רגע. כלומר, יש בכל זאת איזה
קריאת כיוון לדבר מסוים, אבל אני לא רק רוצה כלומר בכדי לפתוח את הדיון, וזה דבר חשוב מאוד הנושא הזה של העניין הצבוע. עכשיו לענייננו, כלומר שאלה, אני רוצה להמשיך במתודולוגיה שכלומר הזכרתי מקודם, לנסות למצוא בתוך כלומר התקדימים שנמצאים בקהילות שיכולים להאיר עיניים גם מבחינה שלנו. אז לא היה גז או אוצרות טבע, זה אחד האפיונים של החידושים כלומר של היום על היכולות עלינו לטווח ארוך, אבל אני רוצה להביא דוגמה אחת מאוד מעניינת. האם עושים מיסוי לקרקעות? שאלה שעלתה בצורה מאוד רחבה, בין בספרד, בין באשכנז, ביחס לשאלה, יש מס שהקהילה גובה, לגבי צורות שונות איך לגבות את המס, ויש לנו את המס באופן עיקרי על הרווחים שאדם מרוויח, נניח הכנסה, או סחורות שנכנסות מבחינת המסחר וכו'. יש לאדם שיש לו קרקע, הקרקע תניב פירות, יבול. האם אנחנו נעשה את המיסוי רק בשעה שהפירות יגיעו, ואנחנו נמסה כמה רווחים יגיעו לך, או שיש לנו לעצם זה שהוא בעלים על הקרקע, זה נכנס בתוך כל כלומר, רכוש שלו, וצריך למסות הדבר הזה. באופן עקרוני, יש מסורת קדומה, שאגב היא לא כלומר, נמצאת בתלמוד באופן עקרוני, אבל היא נמצאת בקהילות, באשכנז, לדוגמה, אחד הבולטים בזה, זה המהר"ם מרוטנבורג, שאומר אין מס לגבי הקרקעות. המס נמצא רק ביחס לסחורות. עכשיו, מה ההיגיון? כיוון שהקרקע בעצם זה אוצר שהוא יניב את הרווחים העתידיים, לכן על הקרן עצמו שנמצאת אנחנו לא צריכים למסות אותך, אלא על זה שתביא את הפירות כל שנה ושנה לטווח ארוך, אתה תביא, כלומר, יצא לך רווחים מן הגז, אז אותם הרווחים תתן את המיסוי לגביהם. לא צריך לעשות את זה באופן, כלומר, של הגדרת הרכוש. אם תרצו את אחד כלומר, הביטויים שהם נראים כל כך, כלומר, קרובים למה שאנחנו אומרים היום, מוסיפים כמה טענות. אומר הדבר הבא, המס עושים אותו כלפי הסחורות, אמר אמיר רוטנבורג, להפוקה הרעה, להוציא את הקרקע, בבעיה אריס ושקיל מחצה, צריך להכניס כוח עבודה, הייתי קורא בהקשר לגז, את הכוח, כל ההשקעה לגבי פיתוח של שדות, של שדות הגז. ועיקר על הקמח פתקה, כמו רוב חמה, רוב צינה, מיעוד גשמים, הרבה חסיל, מזיקים, תנאי מזג אוויר, ואי אפשר לעשות לו שימור כשאר עמלו, על כן אין להכביד עליהם כשאר פרגמטיה, דאם כן היה קרן קלה, מאיר בן ברוך. כלומר, יש לנו חשיבה של לשמור על הקרן, זה מדובר על אוצר משאב ספקולטיבי, אנחנו לא יודעים כמה יישאר לנו, כמה יהיה לנו לאורך כל השנים, תחכה שיצא, ואז תמסה את אותו הדבר. הנה ראייה לטווח השנים, לא רוצים לשמור על הקרן, ולא כלומר, לקחת עכשיו דבר שעלול להניף פירות בהקשר. 113 באשכנז. תרומת הדשן, אנחנו קופסים 200 שנה, באשכנז עדיין, אוסטריה, יש לנו דבר מאוד מעניין. אומר לנו תרומת הדשן, נראה באלו ארצות שרוב מחיית האומות עצמן רק מן הקרמים, קרמים זה באופן בולט, עיינות וכו', שאגב היה בשלב ראשון גם עיסוק יהודי, ומרוויחים עושרה מהם, ותביעת המיסים שאין קצובים מהם, כלומר גם האומות כשדורשים מאיתנו מיסים, הם דורשים על עצם זה שאנחנו מחזיקים את הקרם, אין לפותחו כלל מן המס, לתת פטור גורף, וגם אין לחייבם כשאר ממון, כמו שכתב רבנו וכו', די צריך אריז ולא נשמר לו בביתו וכו', ורוב הענו. לכן נראה, די יש להריב הקרמים בדמים בינונים, מס מחצי מדמיהם. איזה פשרה מסוימת להעלות את העניין הזה של המס. אגב, אחת הטענות שגורם תרומת הדשן בתוך התשובה שלו, דבר מאוד מעניין, שזה בדיוק השאלה של שמירת המשאבים לטווח ארוך, הוא רוצה לחלק בין שתי סוגי קרקעות. אם יש בתים שהם בתים של האדם, הוא עכשיו משתמש בהם כדי להרוויח, להזכיר ולקבל לזה רווחים, זה כמו כל מסחר אחר, צריך לבסות אותו. אבל אם מדובר על בתים שזה ירושת אבות, שהוא קשור אליהם מבחינה רגשית, שהוא מתכנן להשאיר אותם לבנים שלו ולנכדים שלו, מחזיק אותם בביל של ירושת אבותיו, קשה עליו למוכרן, או כדי שיקיימנו לבנו, או בשביל להושיב בין בניו, או קרוביו לאחר זמן, כל כגוונה שאין מחזיקם כדי להרוויח בהם, נראה שפטורים ממס. הנה שתי אפיקים שונים מעניינים מבחינת הראייה לטווח ארוך. גם דירה שלישית. מה? אני חושב שזה הבסיס לנושא הזה, כי הדירה השלישית שאתה אומר, הוא מדבר על מותר, לא קראתי שורה לפני כן, הוא קורא לזה מותר הבתים. מותר הבתים זה אחרי שאתה כבר גר, מה נשאר לך בזה? ויש בזה רעיון מעניין מסביב לנושא הזה. אני, כלומר, מדלג 100 שנה קדימה, רבי יוסף בן עזרא, אחד מגדולי חכמי סלוניקי, כתב ספר שלם על עניין המיסוי, נקרא מסע מלך, אני מניח שפה כולם שולטים במחלקה למשפט העברי, ישר והפוך בספר הזה, ואז יש לו דבר אחר שאומר לנו מסורת
ספרדית בדבר, זה מאוד מעניין. כבר בספר, אולי לפני כן, בתעודות מהגניזה הקהירית, אנחנו לומדים שהיהודים בצפון אפריקה היו משלמים חג'ה, שזה המס המוסלמי על הקרקעות. אגב, מס שאינו בקוראן, לא בחדית, אלא זה איג'מע, שזה כלומר הסכמת בעלי החוכמה, והוא היה קיים. אי אפשר ללמוד משם לגבי התפיסה היהודית, אבל זה נותן את הרקע שאם עושים את זה באופן עקרוני, גם הקהילה בספרד גבת מס שלם על הקרקעות כמו לגבי המשרה. ואנחנו מוצאים את זה פה בסלוניקי, ואחרי שהוא הביא את כל הדיון של הקודמים, הוא אומר, ומנהג מקודמנו, עיר ואם בישראל, סלוניקי, שמשלמים מן השדות והכחמים בשלמות. והטעם, כי בעוונותינו וכו', יש לנו הרבה צרכים ונדרש הדבר הזה. אני קופץ עוד 100 שנה קדימה, ובזה אני, כלומר, אשלים את דבריי, סיפור מרתק ביותר, שקרה בעיר דמשק. יש חם חכם אחד, רבי שמואל ויטל, בנו של רבי חיים ויטל, אחד מגדולי הפוסקים, עליו שהוא זה שהביא את קבלת האריזה על שמונה השערים, וכלומר, בכל התחומים, אגב, מהחכמים האלה, שידעו בכל כלומר, התחומים, יש לו ספר על שערי שמיים, על התכונה, על תוצאות חוכמה, על העניינים שברפואה, ממש מכל המדעים ועניינים תורניים. הוא מביא שאלה הבאה. מה שהיה קרקע שלו, כלומר שהוא הקרן ואנחנו צריכים למסות רק את הפירות, בא לידי ביטוי באותו זמן בצורה אחרת קצת. יש עשירים שיש להם הרבה כסף. חלק מסוים הוא חלק שהוא נושאים ונותנים איתו. החלק האחר הוא חלק שהוא רדום, לא משתמשים בו. ולכן היה מנהג קדמון באותה קהילה, יש שלוש קהילות באותו מקום, ספרדים מוסתערבים שגרים במקום וסיציליאנים. כלומר, הבעייתים פה זה לא הסיציליאנים, זה הספרדים, שהספרדים גבו תקרת מס. של 3,000 גרוסות, זה המטבע שבאותו זמן, כל מי שמחזיק ביותר כסף מזה, יש כמה סיבות, הם אומרים מראית העין, הם לא רוצים למשוך את העין של הסולטן שהוא יבקש יותר, אבל הם גם אומרים, הרי בפועל אנחנו לא משתמשים בזה, נושא ונותן רק על ה-3,000 הראשונים, לכן משם הפירות ולא מהקרן שגבוה יותר, ואז הקהילה קיבלה והיה הדבר הזה. אחרי שהשנים עברו, העינו אנשי הקהילה, הפכו להיות עניים יותר, הצרכים הפכו להיות מרובים, יש פחות עשירים בדבר, ואז יש תביעה לבטל את תקרת המס הזאת. כלומר, להתחיל לגבות מאותו קרן הלא מומש מתוך מסחר, מתוך שנושאים ונותנים בדבר. ויש פה נתון עוד יותר כלומר, חשוב בדבר, שהוא בא לחלק הראשון של התשובה, שאומר, יש מנהג על התקרת המס הזה. אנחנו בעניינים האלה, כמו שאמר הרב שלו, אנחנו בעצם ממשיכים רק עניינים שהם נוצרו על ידי קהילה, ללא אחיזה, נגיד, בדין תורה או בדין של חז"ל, לכן צריך לכבד את המנהג. בנוסף לכך, הוא מוסיף עניין מאוד חשוב לענייננו, ובפרט לאנשים העשירים, הגרים, האחסנאים בקהל הזה, חדשים מקרוב באו. לשכון כבוד בארצנו, ועל סמך ההסכמה הקדומה באו לכאן. אין ראוי לחדש עליהם גזירות מחודשות. כלומר, יש אנשים שבאו להתיישב, אמרו להם, יש פה, לא הייתי אומר, מקלט מס, אבל מקום שממסים מאוד נמוך. אנחנו השקענו פיתוח בשדות הגז הזה על דעת שהגובה של המיסוי הוא ככזה. עכשיו מתברר, לא נסתפחה שדנו, אלא תתמזל שדנו, שאנו עושים רווחים גדולים, צריך לשמור על ההסכם הראשוני שיש במס. הרב נותן לזה במבט ראשון את התשובה בעניין הזה. ואחר כך הוא אומר, יש לנו בכל זאת, לימדונו חז"ל, אבו מתונים בדין, וצריך לערער מחדש על ההסכם הזה. ואז הוא אומר את הדברים הבאים. אולם, מנהג שנעשה שלא כדין, כאשר נבאר, שהוא מנהג לאבד ממונם של ישראל העניים והאומללים, היטב בעיני השם, שאיש בינוני שאין לו זולתי מאגרוסוס, קרן, ומהם הוא פרנסתו, פרנסת אנשי ביתו, גם כסותו וצדקתו ומסיו, פורע מהם, ויפחה על כל המאה בשלמות, והעשיר אשר חננו השם בראש, ב-10,000 גרוסוס, ואוכל וחוגג ומאסף קרן על קרן, ומקבץ ומוסיף, שלא יפחה זולתי על 3,000, ועל השאר יהיה פטור, והעשיר רבה עושר ובתרניה, אז לרניותה. אין זה כי מידת סדום, ולא דינה ולאו דיינה יודו בכך. כלומר, ההסכם הזה שהתקבל שלא למסות את הקרן, מה שיש להם שאינו מניב פירות, הוא הסכם של סדום, בזה שעושה אפליה עקרונית בין העשירים לבין העניים בקהל, צריך לשנות לאורך הזמן את המס כדי שגם הם בעצם אין דבר מקודש כזה ביחס לפטור. אגב, הוא נותן סיווג אחד, זולתי, אם יצליחו לשכנע שזה שאנחנו נותנים את הפטור המס הזה לעשירים,
יגרום שזה ימשוך משקיעים. אנשים יבואו להתיישב בעירנו, וסך כל המחזור של העיסוק הכלכלי יעלה. אז זה דבר שראוי, אבל מי יחליט אם כן או לא, אם יצליחו לשכנע את השכבות החלשות, את העניים, שהם ישלמו את המחיר לשלם מס לא פרוגרסיבי בכלל, אלא לחלוטין רגרסיבי, כלומר, ועל ידי זה יוכלו בסופו של דבר להסכים, להגיד, בסך הכל הרווח שלנו יהיה לטובת הקהילה, על ידי שניתן את הפטור הזה של המס. אני חושב שאלה כמה אבנים, אבני דרך, שנותנים לנו איזה כיוון מסוים, איך כלומר, לדבר, להתייחס למס לאורך השנים, עם השינויים, הצד הספקולטיבי שבדבר, ובעיקר עם הערכים המרכזיים שהרב מכניס באמצע, האם להפוך את זה לסדום, או כלומר, פער, או חוסך צדק כל כך בולט לעין. תודה רבה. אוקיי, אנחנו בתוך הסבב של השאלה השנייה, אז אולי אם יש לרבי דבורה או לאילנה משהו להוסיף, ואז הרב שמואל... אני מצטער, אני למדתי בשבועיים האחרונים מה זה להיות איש ציבור, אז אני ממש מתנצל. הסוגיה שהבאתי, הבאתי את מעיין, הרב שרלו, הבאתי את מעיין של בני העיר בנדרים, בעצם יוצאת מתוך הנחה, בתוך הסוגיה עצמה, שהמעיין אינו מתייבש לעולם. זאת אומרת, אין פה בתוך הסוגיה הנחה שהיא מתייבשת, רק שהיא כל הזמן מדודה בכמות מסוימת. ולכן, בעצם מתוך הסוגיה עצמה, אני לא יכולה להגיד שיש לי איזושהי המשגה מאוד ברורה לגבי שאלת הזמן, אבל הסוגיה בבבלי, הסיפור הזה מופיע גם בבבלי וגם בירושלמי, תכף נגיד איזושהי תוספת חשובה שיש בירושלמי, אבל הבבלי עושה מהלך מרתק, וזה נמצא בפניכם, אחרי שהם דנים בכל הנושא הזה, הם לוקחים את המושג ערבוביטה ועושים איתו מעבר, אם תסתכלו, שלחו מיטה, היזהרו בערבוביטה, אנחנו כבר יודעים שצריך להיזהר בערבוביטה, כי ראינו שזה עושה כל מיני רעות, רעות גדולות. זה, מה? סליחה, זה פשוט ההמשך, זה הפסקה הרביעית. פשוט הפסקה באותו, בעמוד הראשון, הפסקה הרביעית. בסדר? שלחו מטעם, היזהרו בערבוביטה, היזהרו בחבורה, היזהרו בבני עניים שמהן תצא תורה. שנאמר, איזל מים מדליו, שמהן מדליו, שמהן תצא תורה. עכשיו, תראו את המעבר האלגנטי שהגמרא עושה ממשאב פיזי ומדיון במשאב פיזי לדיון במשאבי הרוח. עכשיו, היא עושה את זה גם, לא צריך להבין ממני, אין מים אל התורה, וזה מופיע בדף השני, יש לכם גם מקור שהבאתי של המערשה, ואפשר להסתכל על זה, וגם זה נראה כאילו הערבוביטה שהיא סכנה, מזהירים עליה, ובעצם יש איזה מין מעבר שבני עניים קשורים באיזשהו אופן לערבוביטה. נכון? זה הרי בעצם, כי אם אתם נזהרים בערבוביטה, אתם צריכים גם להיזהר בבני עניים שמהם תצא תורה. ואז תראו את ההמשך, ומפני מה אין מצויים תלמידי חכמים לצאת תלמידי חכמים מבניהם, אמר רב יוסף, שלא יאמרו, תורה ירושה היא להם. רב ששת ברייד רב אידי אומר, כדי שלא יתגדרו על הציבור. מר זוטו אומר, מפני שהם מתגברים על הציבור. רב אשי אומר, משום דקרו לאין שי חמר, הם קוראים לאנשים חמורים. רב וינה אומר, שהם מברכים בתורה תחילה, וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, יש כאן מעבר בעצם לאוצרות הרוח, או למשאבי הרוח, לומר, שמשאבי הרוח אינם עוברים בירושה מאדם לאדם. עכשיו, זה קצת תמוע ביחס למה שראינו קודם במשאבי הטבע. אם הסוגיה או אם מה
נראה זה כאילו שהמים האלה יהיו תמיד, זאת אומרת לבני העיר יהיו תמיד מים, יש כאן איזושהי אמירה שלא לעולם יהיו המשאבים מדור לדור, אלא אם כן שומר אותם, והדור השני עושה את המלאכה שצריך על מנת שהמשאב ימשיך להיות משאב. זאת אומרת, האחריות של העברה מדור לדור מוטלת על הדור הקודם והדור הבא במידה שווה. עכשיו, אם אמרתי לפני כן שחינוך זה הדבר שאם לא נשקיע בו זה נזק בלתי הפיך, כן? מה שמשתמע ממה שהתוספות אומרים פה על, על השעמומיתה, כן? על, על החשש לשיגעון. נראה לי שהנושא של המעבר מדור לדור קשור בשני דברים משמעותיים שצריך לתת עליהם את הדעת, ושהם בעצם צריכים להיות בנויים בפרקטיקה, לא רק, לא רק במחשבה האתית או הערכית. אחד זה שבאמת יש משאב שנשמר, או לפחות השאור שבעיסה, זאת אומרת הקרן, איזשהו סכום שבאמת הוא יכול לייצר עוד. והדבר השני זה שהדור הבא, הוועדה הבאה וכולי וכולי, תמיד פועלת על פי עיקרון האחריות שלהם. זאת אומרת, וזה צריך להיות built in בתוך האופן שבו הוועדה קיימת. עכשיו, אני רק אסיים בדבר נוסף. אחד המושגים שאני מאוד מאוד אוהבת זה המושג של תיקון עולם. אני מאוד אוהבת את המושג של תיקון עולם כפי שהוא מופיע במסכת גיטין. וזה לא כפי שהוא מופיע, זה לא התרגום הפופולרי של תיקון עולם. התרגום הפופולרי של תיקון עולם זה חסד וצדק וכו'. המושג תיקון עולם כפי שהוא מופיע במסכת גיטין זה מציאת הדרך הפרקטית שיכולה להמשיך ולקיים קהילה וחיים לאורך זמן, שלוקחת בחשבון מצבים דיאלקטיים שסותרים, שיוצרים קונפליקט ביניהם. במובן הזה, המיומנות הזאת של תיקון עולם חייבת להיות מועברת מדור לדור ביחד עם, עם המשאב, תוך שמירת הקרן. תודה רבה. אז הרב שרלו, בעניין הזה... לא הייתי פה בדיון. אוקיי, אז נעבור לסבב הבא, בוא נשלים... אוקיי, טוב. סבב האחרון. כן, ואנחנו גם נסכם. עכשיו יהיה אפשרות לכל אחד לסכם, וגם נעלה עוד נושא אחד לסדר היום. עד עכשיו כשדיברנו, אז הנחנו איזשהו בעלות מלאה על הקרקע, על הפירות, ודענו מה אפשר לעשות בהם. ויש לנו פה איזשהו מושג של בעלות על משאבי טבע שלקוח גם משפט הבינלאומי ולקוח מ... וההנחה היא שבאמת אפילו ההנחה נגיד של לוק נתן לנו והליברליזם והקפיטליזם שלו, בהנחה שאם אדם מערבב את העבודה שלו באדמה, אז יש לו בעלות מלאה על האדמה. והשאלה שנפנה עכשיו, האם אנחנו יכולים למצוא באתיקה היהודית איזשהו אתגור לתפיסה הזאת? האם יחס אחר כלשהו לאדמה, ובפרט אולי לאדמת ארץ ישראל. האם האדמה על אוצרותיה היא בבעלותנו המלאה, או שאנחנו איזשהו נאמנים של האדמה הזאת? האם אנחנו יכולים עכשיו לעשות, לקחת את עמק ססגון ולהפוך אותו למלון פרטי? האם אנחנו יכולים לעשות כרצוננו בעמק האלה ולחמם פצלי שמן עמוק בתוך האדמה בלי שאנחנו יודעים מה המשמעות, או שאנחנו יודעים שהמשמעות יכול להיות שינוי של האדמה וסביבתה לצמיתות? השאלה אם אנחנו יכולים למצוא ביהדות תפיסות אחרות. ואני רוצה להקריא רק איזשהו משפט מתוך הרצאה של לוינס, עמנואל לוינס, ששמה דת למבוגרים, שהוא מתאר את הייחוד האתי לדעתו של היהדות. והוא כותב, הפעילות הנורמלית של האני שלי שהופכת לבעלותי כל מה שאני יכול להשיגו ולגעת בו, מוצבת כאן בסימן שאלה. להיות בעל זה תמיד לקבל משהו ממישהו.
הארץ המובטחת לעולם לא תהיה בתנך בבעלות, במובן הרומי של המושג, והעיקר בעת הביקורים לא יחשוב על הקשרים הנצחיים המחברים אותו לאדמה, אלא על בנו הרם אשר אביו היה עובד. לא את הסטטוס החוקי, אם גם הייחודי של הבעלות על האדמה מהברית הישנה חייבים לעלות כאן, אלא את המודעות העצמית הקודמת לו, המודעות שבה גילוי כוחות העני הוא בלתי נפרד מגילוי חוסר הלגיטימיות שלהם. ועד נשאלת השאלה, האם אפשר לחשוב על אתיקה יהודית סביבתית, שאומרת שבעצם היחס שלנו לאדמה הוא לא דווקא בעלות, אלא הוא אחריות. האם האדמה ניתנה לנו אולי לעובדה ולשומרה, ומה זה אומר ביחס למשאבי הטבע. אז נתחיל מאילנה. אולי המובן מאליו של השאלה הזאת זה להתייחס לנושא של שנת השמיטה. אני חושבת שמוכר נושא, כן, שפעם בשבע שנים אנחנו אמורים לשמוט את הקרקע ויש לזה, אפשר לדרוש את זה, לא לדרוש, כאילו לראות את התוצאה הפסיכולוגית של המודעות שלנו בעניין הזה שהארץ היא לא שלנו, אלא שאנחנו משחררים, מייצרים אפשרות להתקרב לשוויון וכו'. אולי אני, המשפט שנאמר פעם, כן, פעם ב-50 שנה, אחרי שבע שמיטות, יש לנו שנת יובל, שנת ה-50, שזה בעצם שנה שבאמת יש בה, כל אחד חוזר, ממש ריסטארט, ריפרש של החלוקה, של הקרקעות, כל אחד חוזר לנחלתו. ועל שנת היובל כתוב, כי לי כל הארץ גרים ותושבים אתם עמדי. זאת אומרת, התפיסה הזאת צריכה להיות לכם בראש כל הזמן. הארץ היא לא שלכם, היא שלי, אתם גרים ותושבים ותתנהלו בהתאם. בחרתי דרשה אחת להביא על הנושא הזה, זה מקור מספר 3 אצלכם, מתוך צרור המור, שזה מעניין, אברהם סבא, אומרים, איך קוראים לו, אברהם סבא? סבא, איך אומרים את השם שלו? רבי אברהם סבא, הוא חי בספרד, תקופה של גירוש ספרד, הוא בעצמו עובר, אני חושבת, אני חושבת שהוא בעצמו חווה את המהפך הזה של תקופה שבה היהודים חיים בטוב ובעלי נכסים וכו', ואז הוא מוצא את עצמו מתגלגל בצרות רבות וקשות. והוא כותב ככה על הצירוף הזה של שנת שמיטה ושנת יובל. רצה השם יתברך שיהיו שווים עניים ועשירים, כי העני כל ימיו מכאובים וכעס, ועניינו כי אין לו מה לאכול, ובכל עת ובכל עונה עיניו נשואות לשמיים, וחייו תלויים לו מנגד. והעשיר כל ימיו בשמחה וטוב לב משתה תמיד בעניין שבאושרו וברוב לבבו, שוכח העני ואינו יודע במחוביו. ולכן רצתה התורה להביא שנת השמיטה והיובל, שיהיו בית שנים רצופות, שנתיים ברצף, קדושות, באופן שאפילו העשיר הנושא עיניו לשמיים, אחר שאין זורים וקוצרים, ואומר מה אוכל ומה אשתה כדי שידע ויזכור צער העני. אומר פה משהו יפה, אומר, זה לא שהתורה ציוותה עלינו שפעם בשבע שנים נשמות, או פעם בחמישים שנה אנחנו נרגיש את התחושה הזאת. הוא אומר, פעם בחמישים שנה, זאת אומרת, אדם במהלך חייו, צריך לחוות את החוויה הזאת, שזה לא שנה אחת של השמיטה, שהוא אולי עוד יכול לחכות לה, ובסוף השנה הכל יסתדר בחזרה, אלא התלות הטוטלית הזאת, שאתה באמת מרגיש שאתה נושא את עיניך לשמיים, ואין לך מה לאכול, ואין לך מה לשתות, ואתה לגמרי תלוי. ורק אם בן אדם פעם בחייו ירגיש באמת את ההרגשה הזאת, וזה חוזר למה שאמרתי קודם, היכולת באמת להסתכל על הדבר בעיניים, ולראות אותו ולחוות אותו כמשהו של עצמך, רק אז אתה באמת תוכל להתייחס לארץ בצורה הראויה, ולהתייחס למשאבים בצורה הראויה, ולראות את הכלל בסיפור הזה. הבאתי עוד דיון קצר מתוך מסכת ברכות, שאני חושבת שגם מביאה את העיקרון הזה, תנו רבנן, אסור לו לאדם שיהנה מן העולם הזה בלא ברכה. וכל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, מעל. זאת אומרת, איזשהו עיקרון שאתה צריך לברך כדי ליהנות. אני לא אקרא את הכל, נקרא את הסוף. אמר רב יהודה, אמר שמואל, כל הנהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כאילו נהנה מקודשי שמיים, שנאמר, להשם הארץ ומלואה. יש לנו הרי פסוק מפורש, להשם הארץ ומלואה, אז אתה נהנה מקודשי שמיים. רבי לוי רמי כתיב, להשם הארץ ומלואה, הוא כתיב בתהילים, השמיים שמיים להשם, והארץ נבנה לבני אדם. לקשיה כאן, כאן קודם ברכה וכאן לאחר ברכה. זאת אומרת, במצב הרגיל, להשם הארץ ומלואה, הכל שייך לאלוהים, אבל רק אם אתה מברך, ומה זה פעולת הברכה? פעולת הברכה זה להגיד,
זה שלך, אבל עכשיו אני נהנה מזה ואני משתמש. אז אם אתה עושה את האקט הנפשי הזה, או אתה מפנים בתודעה שלך שהדבר הזה הוא לא ממש שלך, ואתה מבקש רשות להשתמש בו, אז השמיים לשם והארץ לבני אדם. אז אתה יכול לחיות בתוך התודעה המשולבת הזאת שהדבר שייך למישהו אחר, ואתה עכשיו רק משתמש בו ותתייחס אליו בהתאם. תודה. מושג הבעלות הוא מושג שצריך לדון בו בשני הקשרים. אחד, השאלה המשפטית, וזו אחת השאלות הקשות ביותר שקיימות היום בעולם המודרני. אני אתן שתי דוגמאות. דוגמה אחת שכולכם מכירים, זה כל נושא של זכויות יוצרים. למשל, אתם תכתבו מאמר לאיזה כתב עת אקדמי, ועכשיו מי הבעלים עליו? כתב עת. האם כתב העת או את? כן, וכדומה, ואיזה דוגמה. אני אתן דוגמה מהתחום שלי שהוא הרבה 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 יותר מסובך. אני הולך לסקר גנטי ומגלים שיש לי גן לסרטן שד, שיש גם לגברים. עכשיו, המידע הזה הוא סודי, הוא שלי, אבל גם אחותי, גם הבת שלי, גם זה מושפעות ממנו. מי הבעלים כרגע על המידע הזה, על המידע הגנטי? זה עולם חדש של סודיות רפואית, כי פעם היית הולך לרופא, אז לגביך זה היה זה. היום השאלה של המידע הגנטי היא נוגעת לכל מי שקשור אליי בקשר דם, שיש לו את אותו ריצוף גנטי, כלומר דמיון כמובן בריצוף הגנטי, וזו השאלות הכי קשות שאנחנו מתעסקים בהן במחקרים הגנטיים וכדומה. אני עכשיו מלמד בישיבה מסרט בבא בתרא, וכל הנושא של בעלות על חצר, מה טיבה, זאת שאלה משפטית, וצריך קודם כל, האם ליהדות יש איזושהי תרומה לנושא של הבעלות המשפטית הלאומית על משאבי טבע? אני לא בטוח, בעיקר לאור העובדה שאין לנו רצף, לא היה לנו לאום. הלאום האחרון, חגגנו אותו לפני כמה ימים, היה לפני 2,200 שנים, משהו שכזה. לא היה לנו לאום, המחשבה הלאומית לא התפתחה, ובעצם עד היום, אני עקבתי אחרי כל הכתיבה הרבנית או היהודית בארץ, לנושא מאגרי הגז, ובאמת בסופו של דבר, היו 2.25 מקורות, וטיפ טיפה זה, אין לנו ברירה אלא להודות בכנות שאו שאנחנו נותנים... אם היית כשהרב שורקי דיבר, אז... מה? אם היית כשהרב שורקי דיבר, כן. לפי עיקר המקורות נוספים פחות... אבל אני מניח, שוב, שעל חלק מהמקורות צריך בלי לשמוע, אני... מניסיוני, הרבה רצון טוב כדי לקבל אותם כמקור לדיון המשפטי הלאומי. כן, אני בעד רצון טוב, ואני מתנצל שלא הייתי פה, ואני, אם זה כתוב, אני... ממש אשמח ללמוד את זה, אבל זה קודם כל השפה המשפטית, וזה בהחלט אתגר. אני לפעמים מרגיש הרבה פעמים שמדברים על בשם היהדות, אנשים מביאים את העמדה שלהם, והם מלבישים את זה באילוסטרציה יהודית, אבל לא כמקור יהודי, ואני אומר, זאת שאלה מאוד סבוכה. שאלת הבעלות היא שאלה מאוד סבוכה, ונתתי שתי דוגמאות. עכשיו, יש שפה אחרת, וזו השפה הנפלאה ששמענו אותה מקודם. מי אמר שהשפה המשפטית היא השפה היחידה? מי אמר שזאת השפה היחידה שבני אדם צריכים להתנהל בה, שמדינה צריכה להתנהל בה? מה קרה לנו למשפטיזציה? ואני רוצה דווקא לתת שוב דוגמה מ-48 שעות, אני ככה כל הזמן זה. מחר תהיה עצרת תפילה להורדת גשם שמארגן שר חקלאות במדינת ישראל. עכשיו, אנשים יכולים מצד אחד להתפוצץ מהעובדה הזאת, מהעובדה הזאת, סליחה, שר חקלאות מארגן עצרת תפילה, מישהו פה התבלבל, כן? מישהו פה התבלבל, וכפי שאתם יכולים לשער, הרבה אנשים מתפוצצים מהעובדה הזאת, ואנשים יכולים מאוד מאוד להתפעל מהעובדה הזאת, ששר חקלאות, בהנחה שהוא עשה קודם כל את כל מה שצריך בטבע, הוא גם יודע את מגבלות האדם, את מקום האדם, את כך שאנחנו לא בעלים יחידים, יש לו תפיסה רוחנית, אשרינו במדינת ישראל שיש לנו שר חקלאות כזה. עכשיו, מי שמכיר אותי, אני לא חובב גדול של המערכת הפוליטית בכלל, ולכן אני, בטח שאני לא מציין זה, אבל אני בשבת במקור ראשון, התקשר אליי אתמול חגי סגל, וביקש ממני לכתוב על התופעה הזאת ששר חקלאות זה, ואני שוב אומר, יש להבחין בין השפה המשפטית לשפה הרעיונית הפנימית. אם אנחנו שואלים, האם האדם בעולם צריך להתנהל בענווה, צריך להתנהל שלא הכל שלו, צריך לזכור את קיומו של אלוהים, צריך לזכור את בני אדם אחרים שיש במרחב,
וכהנה וכהנה, התשובה היא חד משמעית, כן. אבל זו שפה אחרת. אני רוצה לתת דוגמה משפטית אחרונה כדי לזה. אבל נניח שאני עומד פה ומבטיח לכל אחד מהיושבים פה 200 שקלים מחר. ויש פה שני עדים ויש פה מה שאתם רוצים, ואני מבטיח לכם מכל אחד יקבל ממני מחר 200 שקלים. האם מחר בבוקר אתם יכולים ללכת לבית דין רבני ולטבוע ממני את 200 השקלים? אני לא מכחיש מחר בבוקר. אני רק אומר לכם, לא רוצה לתת. התשובה היא, מבחינה משפטית זה לא תקף, קניין דברים אינו קניין, מילים איזה. שאלה אחרת היא, האם אני צריך לתת לכם את 200 השקלים מחר בבוקר? מבחינת החובות שלי, התשובה היא חד משמעית כן. תן דוגמה אחרת, האם אתם יכולים לטבוע אותי על כך שאיחרתי? התשובה היא לא. האם אני לא הייתי בסדר שאיחרתי? אני שייך לעדה שלא מאחרת, לכן כשאני מאחר זה מוציא אותי מדעתי. אז האם אצל אמי זיכרונה לברכה להגיע 10 דקות לפני הזמן זה איחור, כן? כלומר, האם זה? התשובה היא כן, זה שפה אחרת לגמרי, זה לא שפה משפטית, זה לא שפה חוקית, זו שפה אתית, דתית, רוחנית. וכאן אני מסכים ב100%. כאן אני חושב שמי הרגע אדם צריך להתנהל בעולם בהכרה שהוא לא אדון הכל, הוא לא צריך להיות ממלא מקום. כן? יש מקום למקום, לקדוש ברוך הוא, יש מקום לבני אדם אחרים, יש מקום לאחריות אחרת, יש מקום לסוג מסוים של התנהלות אנדבטנית. וכאן אני חושב שבאמת ככה אנחנו צריכים גם לנהוג כלפי מאגרי הטבע, לא בגסות, לא בניצול מוחלט, לא באטימות, לא בראיית עצמנו בלבד, כשפה רוחנית, אנושית, יהודית, לזה אפשר למצוא מקורות מפה ועד הודעה חדשה. לשפה המשפטית לדעתי פחות, אבל השפה הזאת היא שפה מאוד מאוד חשובה, שהלוואי והיינו מדברים גם בה. והאחרים של עכשיו או של הדורות העתידיים? לא הבנתי. האחרים האלה. בוודאי שגם, יש לנו אחריות גם לדורות, הרי זה הסיפור על חוני המעגל, אני לא צריך לדבר, האתוס הגדול של חוני המעגל, שנרדם וקם אחרי, ושתל את החרוב, כולכם מכירים את הסיפור הזה, ושאלו אותו, מה אתה לא תראה את החרוב, וזה אומר נכון, אני לא, אבל אני... יש לי הסתכלות ארוכה, ויש לי טווח ארוך, ויש לי אחריות לדורות הבאים. ועכשיו אני, המיסטיקנים יגידו, המיסטיקנים לא במובן חכמי הקבלה, הם יגידו גם שהטבע יתנקם בנו אם לא נעשה את זה, כן? זאת אומרת, אם אנחנו נחנוק אותו, נשאב אותו, נמצא אותו, את המשאבים עד הסוף, זה יתנקם. לא צריך להיות מיסטיקאי כזה להגיד. כן, אני לא מדען בתחום הזה, בתחום הגנטי, בינתיים אנחנו, אבל האמת היא שאנחנו מתחילים, אני יושב בוועדה למה שנקרא תרפיה גנטית, כלומר, אנחנו לא רק חוקרים גנים, אלא גם מתערבים בגן ומשנים את הגנים, ממש משנים, ומשתמשים בזה כתהליכי ריפוי, ווואלה, זה מפחיד. אתה מניח איזושהי הפרדה מאוד ברורה בין המשפט לאתיקה, שהיא לא הכרחית, זאת אומרת, בטח בשיטות משפט... לא, לא בין שיטת לאתיקה, לא, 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 להפך. השאלה איך הם מחלחלים אחד. משפט ואתיקה זה להפך, נמצא אצלי באותו תחום. אני מדבר על יחס האדם אל עצמו, יחס האדם אל אלוהיו, אל סביבתו, זה לא משפט ולא אתיקה, זה הומניסטיקה, נקרא לזה כך, כן? הומניסטיקה, תיאולוגיה וכדומה, עולם הרוח, כן? אבל השאלה אם הם צריכים גם להדריך את היחס שלנו בתור מדינה? אני מאמין, אני מאוד מאמין שכן, מאוד, אמרתי, זה שתי, רק רוצה לדעת, זה שני מעגלים ולא לא לבלבל בין שני המעגלים האלה. תודה. רבני בורדרון? אני אביא מקור לרגע לא יהודי, בסדר? ברטולד ברכט, יהי הכל שייך לכל, נכון? הילד לאישה אמהית וכולי וכולי. אני פעם הבאתי את השיר הזה, את הקטע הזה, באיזשהו כינוס של נשים, והייתה אישה אחת שאמרה שהיא מתנגדת לגמרי לשיר הזה, כיוון שהוא מניח בעלות, ששייכות שווה בעלות. ואני חושבת שזו טעות בתפיסה, מכיוון שישנה שייכות שמחייבת אחריות. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים שמשאב מסוים שייך לנו, בעצם אנחנו יכולים לומר, הוא שלנו לעשות בו כמו שאנחנו רוצים, אבל אנחנו גם יכולים וצריכים לומר, הוא שלנו במובן הזה שאנחנו אחראים אליו,
לא רק אחראים עליו מה לעשות איתו, אלא אחראים אליו, הילד שייך לאמא למה נגדל, כן? והעגלה לעגלון למה ינהג בה היטב, כן? והאדמה למשקים אותה מים, למה תיתן פריה בעיתו. אז זה, זאת שייכות, שייכות של אחריות. אני אספר לכם סיפור, אתמול אני מלמדת קבוצה של נערות ביישוב שלי, גמרא. יש לי שיעור במצפה נטופה, גמרא. אנחנו לומדות המניח את הכד ברשות הרבים, והן עוסקות בשאלת פטור וחייב וזה, והן מוסיפות על מקרי הגמרא שוב ושוב. זה באמת תענוג גדול. ואז השאלה, אם מישהו הניח את הכד במקום שמישהו שבר אותו יהיה פטור, אבל הוא שבר אותו ונזל משם שמן, ומישהו אחר בא והחליק על השמן, מי יהיה חייב בנזקי המחליק? והתחילה שיחה מרתקת ביניהן לגבי השאלה של האם מי שחייב זה מי שהשמן שלו, או מי ששבר את הכד. והם, זאת שאמרה שזה שמי שהשמן שלו, היא אמרה, אם זה השמן שלו, הוא אחראי מההתחלה ועד הסוף, בכל מה שהשמן שלו עושה. זה היה מאוד יפה, תחשבו, נערה בכיתה ו', לדעתי כבר אפשר לרשום אותה פה לפקולטה, ובטח לתוכנית שלי, באמת נערה מרשימה. ובמובן הזה אני חושבת שאת שואלת את השאלה מהמקום של אם אנחנו מנכסים משהו לעצמנו, אנחנו ודאי נשתמש בו באופן שהאינטרס שלנו יהיה על עצמנו ולא על הדבר עצמו. ואני חושבת שיש לנו בתוך התורה, בתוך המקורות שלנו וכולי, המשגה שבעצם אומרת שאנחנו צריכים לעשות לעצמנו סוג של ניחוס שהוא עבור, שהוא מדגיש את האחריות שלנו כלפי הדבר עצמו. עכשיו אני רוצה להראות את זה בשני אופנים בטקסט שהבאתי. תסתכלו בדף השני, חידושי אגדות למהר"ל. כן, הבאתי טקסט מאוד מאוד הלכתי, ליטאי כמעט, והנה אגדות למהר"ל שאומר על הדף הזה. ומה שאמר תחילה יזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה לישראל, ורוצה לומר כי העני יותר מוכן שיהיה לו זרע תלמיד חכם, וכאשר גם כן דבר זה איננו רואות, כי לא הצליחו בני עשירים הרבה, זה מה שהוא ראה. הוא כבר התבאר כי העשיר מצד שהוא בעל עולם הזה, גם כן אין מוכן לקבל זרע שהוא מוכן על התורה השכלית. רק העני מפני שהוא משולל מן העולם הזה לגמרי, הוא מוכן לקבל זרע העליון הנבדל, הוא הזרע שיהיה תלמיד חכם. כי העני משולל מן קנייני עולם הזה. וכבר בארנו דבר זה, כי אין הכהן רשאי להכנוס לפני ולפנים ביום הכיפורים רק בבגדי לבן, ולא בבגדי זהב. כן, זה דבר מוכר. כי הזהב אינו פשוט כמו שהוא בגדי לבן, שהם פשוטים, ובבגדים אלו שיש בהם הפשיטות, ראוי שייכנס לפני ולפנים. ולפיכך העני מצד עניותו יש בו הפשיטות שאין לו קנייני העולם הזה, כמו שביארנו למעלה וכולי וכולי. כן, העוני והענווה הם עניין אחד. זאת אומרת, שיש משהו בתודעה שלנו עצמנו, בלהזכיר לעצמנו כל הזמן, שאנחנו עניים מנכסי העולם הזה, וכשאנחנו מזכירים את זה לעצמנו, אז הרוח תוכל להנחות אותנו, אבל מנגד אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו שאנחנו אחראים לנכסים שיש לנו. ודבר אחרון, אני רוצה פשוט, כי זה באמת הסבב האחרון, להראות לכם על הסיפור שלנו, גם בבבלי וגם בירושלמי, מסופר בסוף כל פעם על דמות אחרת, ששמע את הדברים של רבי יוסי, נעדר מבית המדרש במשך כמה ימים. בירושלמי מסופר, זה בדף, בעמוד השני, הפסקה השנייה, יהודה איש חוצי עבד תמיר במערת התלת הימין. בא אל המקם על הדין
תמה מניין שחיי עיר הזאת קודמים לחיי עיר אחרת. אומרת, שלושה ימים הוא יושב במערב וניסה להבין את דבריו של רבי יוסי לגבי קדימות הכביסה לחיי אחרים. ואחר כך הוא יוצא והוא פוגש אחרים, והם שואלים אותו, למה לא באת? ואז בא הבן של רבי יוסי, ומסביר לו עם סיפור לגבי ערי לוויים או ערי מקלט, והאחריות או ההיתר שיש להם להשתמש בנכסיהם. בירושלמי יש תוספת, תראו בסוף בסוף בסוף. אמר לי, מן גרם לך? מה גרם לך שאתה לא תצליח לפתור את השאלה הזאת שהייתה לך בדבריו של רבי יוסי? אתה לא פעלת עם חבריך, שלא למדת עם חבריך. זאת אומרת, במקום שבו אדם מוציא את עצמו מן הכלל, במקום שבו אנחנו חושבים שאנחנו נשב באיזשהו מקום, נלמד טוב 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 את הדבר, נפצח אותו, זאת אומרת, נהיה ועדה שיושבת באיזשהו חדר סגור, באותו רגע לא תהיה תשובה. מתי תהיה תשובה? תשובה תעלה מתוך המפגש, מתוך החיים, עם מה שקורה, מתוך התפילה הקצרה שנאמרת כשהולכים בדרך, זאת אומרת, מתוך האינטראקציה תעלה תשובה, וזאת תהיה התשובה שמשיבה ומלמדת איך להיות בו זמנית בתחושת עניות כלפי העולם, ובו זמנית בתחושת אחריות כלפי העולם. אני כלומר אחזור כדי כלומר לסיים את כלומר דבריי מהמחלוקת שהייתה עם דברי הרב שרלו בדיבורים הראשונים שחזרת עליהם עכשיו בנושא הזה. אינני רואה בכלל הפחדה בין כלומר מצד אחד המשפטי והאתי, אמרתי שלדעתי האתי הוא יכול להיות משפטי, יכול להיות גם כן פילוסופי, כך שכלומר קשה לסמל אותו מצד אחד, ומצד שני את הצד היותר ערכי, מוסרי, ברמה האישית וכו'. אני חושב שכשאנחנו באים לדון בשאלות מרכזיות המתחדשות במציאות הריבונית שלנו היום, אנחנו לא צריכים לחזור רק, ואני מדגיש על הרק, לתנ"ך ולכלומר צד, כלומר שהזכרת גם כן, שחגגנו לפני, כלומר כשהיינו פה בצורת ריבונית, או לערכים הגדולים וכלומר של נביאי ישראל וכו', אלא אנחנו גם צריכים לראות איך הערכים האלה תורגמו לאחר מכן בתורה שבעל פה, בתלמוד וחז"ל, ואחר כך באו לידי ביטוי לאורך כל הדורות בקהילות ישראל. כמובן זה לא יהיה ברמת אחד על אחד או תקדים משפטי מחייב, ובזה אני מסכים, אבל עדיין יש לנו הרבה הרבה מה לומר, ובקלות מדי אנחנו עלולים גם כן להרים ידיים ולחזור לצד ה, כלומר, הערכי המוסרי שחשוב וכו', במקום לראות מה שנאמר, ויש לנו הרבה הרבה כלומר, תחומים כאלה. לדעתי זה פשוט כלומר עיבוד החמש, אפס פסיק חמש, כן? פחות מאחוז אחד מאחוז הגז הטבעי בעולם נמצא במאגרים הללו. הוא מייצר כמה מאות מיליארדי שקלים לפי הצפי הקיים. נדמה לי שזה קצת יותר מ-0.5% מאוצרות התרבות היהודים שנמצאים בתוך כל היצירה היהודית בקהילותיהם. אנחנו כלומר עלולים מהר מדי להרים הידים מאותם המאגרים. בעיניי הם שווים יותר מאותם המיליארדים והמאות מיליארדים שניתנו. כי זה מבחינה מתודולוגית. למה אני מקדים את זה? כיוון שאני הולך עכשיו לדבר דווקא לא בצד המשפטי או תקדימי שדיברתי בשני הדברים הקודמים, אלא מבחינת הצד ה, כלומר, אולי תאמר, ערכי מהותי. אני רוצה, כלומר, ולא שלא היה מה לומר בשאלה של, כלומר, שמירה על הטבע לטווח ארוך, ועלו כמה סוגיות מאוד מאוד חשובות, היה אפשר להוסיף לאותה סוגיות, את השאלות תשחית את עצה, שהוא מבקש על השמירה של האוצר הטבעי, היה אפשר להעלות את הסוגיה של הבעיה של שילוח הקן, שלפי הרמב"ן מבואר כמו אותו ואת בנו כשמירה על המין, מבחינת בעלי חיים, היה אפשר להעלות מזה, כלומר, סוגיות של איסור גידול בהמה דקה בארץ ישראל שגם דורשת, וכמה וכמה תשובות נקודתיות. אבל אני רוצה בכל זאת להתייחס לצד היותר כלומר, מהותי של העניין. נשאלתי כלומר, לפני שנים לא מעטות, מה האירוע החשוב ביותר של המאה ה-20? לא מבחינה יהודית, אלא מבחינה כלל עולמית.
אז אני ישבתי תשובה אחת, אני אביא פה שתי תשובות בעצם, אבל דעתי תשובה אחת, שאני אבדוק את הדבר החשוב ביותר מן הבחינה כמה זמן הוא בא לערער על מה שקדם לפניו. נניח עם חדשות כל פעם או כל כמה שנים מתחדשת ממשלה, זה מערער על איזו תקופה של כמה וכמה שנים. אז יש דבר מאוד פשוט. מספר אחד, ראשית המאה ה-20, יש לנו כ-70% מן האוכלוסייה שעוסקת בשדה. אחרי תקופה של ההגירה מן הכפר אל העיר, תקופת העיור שאפילו כבר עם כל התליחה ממשיכה להשאיר את רוב אוכלוסיית העולם שקשורה לקרקע. ראשית המאה ה-21, אמרו לנו זה 2%, לפני כמה חודשים שמעתי את המספרים בצרפת, 0.8% של חקלאות בצרפת, כדוגמה לירשת. כלומר, איפה שם, איזשהו, כלומר, במאה ה-20, עזבנו לחיות בעולם. עזבנו את ההכרה הישירה אל העולם, והפכנו להיות אנשים שגרים בתוך עיר, שבאים מתוך תיירות, ומתוך איזה, כלומר, טיול בית ספר עוד, לא יודע, פעם אחרונה, שלילד, אני אגיד, צרפתי שפגש את כל הכלים של ה... זה בספר לימודים, כשהוא לומד על מה שקורה שם באחו וכו'. עכשיו, זה נקודה ראשונה, לפי המספור, כלומר, ההיסטורי, ואני לא נכנס פה לחשבון, תקופת האבן החדשה, נאוליתית, היא תחילת של הביוט, כלומר, האילוף של הצומח והחי, היא תחילה לפי 9,000 שנה, יש אומרים 12,000 שנה, תלוי איך, מה מכניסים בדבר הזה. כלומר, במאה ה-20 סיימנו התקופה הנאוליתית. אני חושב שלא, זה לא עשה חדשות בחדשות. אני אוהב לציין שאני אולי נולדתי עוד אחרון מן התקופה הנאוליתית, אינני יודע, אולי. אבל עכשיו, זו תופעה ראשונה חשובה שאין כדוגמתה. הייתי יכול, אבל אני רק אומר את זה כדוגמה, לתן לחכם וירקם עוד, להעלות סוגיות רבות שכולם נגרעות מן הנקודה הזאת. נקודה שנייה, שאנחנו פוגשים אותה במיוחד בסוף המאה ה-20, הוא העובדה שהאדם מסוגל לפעול במקום, בצורה מקומית איפה שהוא נמצא, ולהשפיע על כל העולם בבת אחת. זה דבר מאוד מעניין שלא היה כדוגמתו לאורך כל ההיסטוריה, ואפשר לראות את זה לכל הכיוונים. אחרי מלחמת העולם השנייה, הירושימה, יכולת האדם להרוס את כל המין בלחיצת כפתור, משבר הטילים. אפשר להגיד את זה מבחינה תרבותית. אני יודע, לפני כמה שנים, עוד ניסיתי עכשיו לראות אם זה נכון, היה אחד זמח פופ בדרום קוריאה, גונגאם סטייל, שהוא עשה הסרטון היותר, כלומר, שהוא עבר את 3 מיליארד צופים, זה בא, כלומר, מעודכן להיום. אחד, אלמוני. אפשר להגיד את זה מבחינה כלכלית, כמובן, גלובליזציה. מבחינה יחס לעולם, תופעה מאוד מעניינת. עזבנו את העולם, אבל במידה, באותה מידה, עכשיו אדם כשהוא פועל בעולם, במקום שהוא נמצא, הוא יכול עכשיו להשפיע על כל העולם, כפי שזכיר, כלומר, בצורה אפילו רחוקה מאיפה שהוא נמצא. אגב זה, הכנסים הבינלאומיים והמנות בינלאומיות שנדרשות דווקא בתקופה הזאת. אם נסתכל על עם ישראל, אז עם ישראל, שתי הדברים האלה הפוכים לחלוטין. הפוכים בצורה מאוד מאוד מעניינת. מבחינת היכולת של עם ישראל, למשל, להיות שייך ולהשפיע בכל העולם, התהליך של המאה ה-20 הביא שמעם קוסמופוליטי, יהודי הנודד, שהוא מפוזר ומפורד, הוא חוזר למקום מאוד מאוד ספציפי. דבר שני, מבחינת הקשר לטבע, וזה תמיד לא נכון כשאני מדבר על זה בפני, כלומר, ילידי הארץ, אז זו מדינה יחידה בכל העולם שהיא מתחילה את המאה ה-21 עם יותר עצים מאשר בתחילת המאה ה-20. תבדקו, זה דבר מאוד מעניין. כלומר, בגלל הקקל וכל הדברים האלה, אז נטעו יותר עצים, התחלו עם, כלומר, פיתוח של העולם שאין כדוגמתו, כלומר... עכשיו מזכירים בסין. מה? מזכירים שטחים בסינים, זה שנה את שנה. אז אולי התחלתנו לזה, אבל על המאה הקודמת זה, אנחנו לא יקחו מאיתנו כי זה כבר נגמר. שזה לא אומר שאין השפעה, ואנחנו, זה לא צריך להכביר מילים, ממה שקורה פה, על כל מה שקורה בכל העולם. שזה לא אומר שמבחינת ההשפעות של השאלה, כלומר, האקולוגית, כל הדיון הזה מיותר לחלוטין, להפך. הוא מקבל עוד יותר, כלומר, משנה תוקף. עכשיו, מה הנקודה? עכשיו קרה, במשנה תוקף, אני חושב... התחיל להתחבר. אני חושב ככה, כלומר, התוספת או הערך המוסף שיכולה, הייתי אומר, המסורת היהודית, הייתי מרחיב את זה, כל תפיסה רוחנית או דת בכלל, לתרום, כלומר, דיון כמו הזה, הוא לא לתת תשובות קלות לשאלות קשות, אלא לתת מסגרת עיונית, ערכית, שממנה יכולים להתחיל לדון בשאלות הקשות.
ועכשיו בנושא הזה יש הרבה מה לומר. מכל הדיון על הסביבה, מעמדה אמונית, וחלק מהדברים שנאמרו, מתחילים רק את הדיון בנושא הזה בצורה נפלאה. כמובן, להסתכל על הסביבה ממקום שאדם איננו אדון על העולם, עם הנושא של הענווה, עם הנושא של האחריות, אדם הראשון אחראי על עצמו, על המעשה שלו, לא, היא נתנה, קין אחראי על האח שלו, נוח אחראי על הבריות כולן, אחראי על האדמה, נוטע, לוקח את הזמורה בכדי לנטוע אותה בסבריה, מבטא יסוד מאוד חשוב. הייתי יכול להוסיף עוד כמו ברשימה של הדברים האלה, דברים שהם למשל ההבנה שאם יש בורא, ואגב זה נקודה מאוד מעניינת, כי אמרתי מזמן, כלומר, הקשר אחר, סביב לשאלה של כבוד האדם, של לדבר על כבוד האדם או לדבר על כבוד הבריות, שזה המושג המסורתי, משנה לחלוטין את ההסתכלות על הדבר הזה. לדבר על אחריות על הסביבה או הקיימות, או לדבר על אחריות על הבריאה, זה משנה לחלוטין את ההסתכלות בדבר הזה. כי אם זו בריאה, זה העמדה המרכזית שעומדת שיש בורא, שהוא גם כן מצווה וגם כן ראייה לטווח ארוך. הייתי אומר, יש מושג של צדק, של צדק הכוונה, לא רק כיוון שמודיעים לנו ש, כלומר, זה יתנק, הטבע יתנקם בנו. אם אנחנו מדברים מאמונה ערכית, אנחנו לא אומרים הטבע יתנקם בנו. אנחנו אומרים יש דין ויש, ויש דיין. אנחנו יכולים לדבר על זה מושגים אחרים, אני אגיד רק אחד מהם שבעיניי הוא מרכזי, לא רק הריסון של האדם שנלמד בעמדה אמונית אפילו של הלכה, אלא דבר אחר שהוא מושג של ברית, של שיתוף. כשאנחנו חיים בעולם שכל כולו תחרות, שוק, אפשרות לגרוף רווחים, ואנחנו חיים בעולם שכל כולו היכולת שלנו להפך, להיות זה שהוא כלומר, מעמיד במרכז העניין את היכולת להיות בברית, כלומר מהקרוב ביותר אל הרחוק ביותר. זה מושגים שלחלוטין משנים והיה אפשר להרבות בנושא הזה. אבל אני רוצה כלומר, להשלים את הדברים מסביב לנקודה אחת. יכולה לעלות טענה מן הטענה הבאה. יש גמרא, וגם זה נכון ברמה הפרטית, תראו ברמה ציבורית. מי שיש לו פת בסלו ואומר מה אוכל מחר, אז זה מקטני האמונה. מי שיש לו עכשיו מיליארדי כלומר, שקלים שנכנסים, מה הוא עושה עכשיו קרן רווחה? הלו, כמו שעכשיו הוא מצא את זה, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לו עוד 50 שנה, עוד דברים מן הסוג הזה. עכשיו, הדבר הזה הוא מאוד מעניין, למה? כיוון שברמה פרטית זה כבר בעיה לא קלה, אבל ברמה ציבורית עוד יותר. כולם מבינים שברמה ציבורית אנחנו לא יכולים עכשיו לאחד, לענות לכל הצרכים שקיימים ברגע הזה הנתון, ושנית, אנחנו לא יכולים גם כן לא לרסן את כלומר, הרצון להשתמש, לבזבז את כל הכסף. הסיפור של יוסף שנלמד כלומר, בחסד מצרים, הוא גם מאוד חשוב לגבי הקיימות, יכולת לנהל את המשאבים המוגבלים שבע שנים ועוד שבע שנים. אבל אז השאלה עולה בצורה אחרת. לא אם הקדוש ברוך הוא נתן או לא נתן, אלא השאלה זה כאשר הקדוש ברוך הוא נותן לנו רווח כזה. מה המחויבות שנגרמת לנו? מה הדבר שהוא מחייב אותנו בעקבות דבר כזה? וזו שאלה הרבה יותר קשה. יש מדרש שאומר, כאשר הקדוש ברוך הוא מזמן אדם הפרטי, יש לך עכשיו מצאת ברחוב כיס של דינרים. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? לא אנחנו משקיעים בכל השדות הגז. הקדוש ברוך הוא משקיע בנו לראות האם אתה עכשיו תשתמש כלומר, האוצר הזה למטרה ראויה, ואז בהתאם לכך זה אדם שטוב להשקיע בו, או שאדם מבזבז את העניין הזה, זה אדם שלא ראוי להשתמש בו. זאת שאלה שהיא כבר מתחילה לדבר על המחויבות מסביב לנושא הזה. ואז, כלומר, השאלה ברמה רחבה יותר. אנחנו יכולים להגיד, באופן עקרוני, יש לנו עכשיו, כלומר, ברמה הפרטית, את היכולת לחשוב, כלומר, לאדם עצמו גם מעבר, ונגיד אותו דבר ברמה הציבורית. נגיד שברמה הפרטית אנחנו לא יכולים עכשיו לסגור את כל, כלומר, לפתור את כל הבעיות, אבל ברמה ציבורית, נאמר כך, אני מדבר, אני אגיד בסוגריים, אנחנו חיים כמובן בעולם שהניהול הציבורי העכשווי הוא נעשה בצורה המיטבית ביותר. אין לנו מצב, אוי בונה ביתו בלא צדק ועיותיו בלא משפט ברעהו יבוד חינם ואת פועלו לא ייתן לו. השואפים אביון לשבית עני הארץ לא מוכר באזורים שלנו. אין מושג של שחיתות, זה במקומות אחרים. לכן אנחנו יכולים להתקדם לשאלה אחרת. כיוון שזה לא קיים, אנחנו יכולים להתחיל לחשוב באיזו צורה אנחנו הופכים להיות ראויים. לדבר הזה, ואני רוצה, כלומר, אני חושב שמה שעלה מכל הדברים, זה התשובה ביחס
ליכולת לרסן את עצמו. עכשיו, הפרט הוא מרסן את עצמו כדי לתת לשני. אם עכשיו המדינה מרסנת את עצמה, אם נותנת לאזרחים הקיימים היום, זה ממילא זה עצמה, הרי הוא מדובר על הציבור, אלא ביכולת לרסן את עצמה על היום בשביל המחר. וכמו שהרב שרלו הזכיר את חוני המעגל, שזה דבר כלומר, מכונן מבחינת החשיבה בנושא הזה, אפשר לפתוח אותו אפילו מלעובדה ולשומרה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני נתתי לך עולם מתוקן, תיזהר שלא לקלקל. אני רוצה להשלים את הדברים הללו ממשפט אחד הקשורה לנושא הזה, באחד הגלגולים של העניין הזה של זקן שנוטע, שלא הוא יזכה, אלא רק הבן או הנכדים שלו, יש ניסוח מאוד מעניין במדרש, זה מופיע במדרש תנחומה, לכן אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, למדו ממני, כביכול אני צריך, שנאמר, והיית השם אלוהים גן בעדן מקדם, כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, באיזו צורה אתם תהיו ראויים מבחינה ערכית מוסרית, בזה שתהיו דומים אליי, שהקדוש ברוך הוא לא זקוק בשום דבר, ובכל זאת נוטע בשביל להטיב לאנושות, להטיב לבריאה. אם אנחנו נדע לקחת את הרעיון הזה כרעיון מחייב עבור המציאות שלנו, יכול להיות שאנחנו נוכל להיות זכאים להשקעה נוספת, והקדוש ברוך הוא יגיד, המניות שלהם שווה בכלל, היא בעלייה ולא בירידה. תודה רבה, טוב לסיים בזה. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכל המשתתפים.